משפט נתניהו קורס? קרס כבר מזמן. ממשיך לקרוס, התשובה היא כן. את יכולה בבקשה להרחיב? מה בנוגע עכשיו, תראה, קרס בתיק 4000, אנחנו יודעים, גם השופטים כתבו את זה, שכתבו עוד באמצע פרשת התביעה, אנחנו לא נוכל להרשיע בשוחד. אין ראיות לשוחד באמצע פרשת התביעה. ואז התביעה נעמדה על הרגליים האחוריות, ואמרה, לא, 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 אנחנו לא חוזרים לנו מאישום השוחד. אגב, שזה האישום החמור ביותר, שמנדלבליט אמר, שבלעדיו הוא לא היה מגיש את כתב האישום. ואז אנחנו רואים שזה ממשיך להידרדר, והנה הגענו גם לנקודה שבה באים חוקרים מהמשטרה, אוקיי? חוקרי משטרה שהיו עדי תביעה, שהתביעה אמרה בהתחלה, הצהירה לבית המשפט, אלה הם עדיי, במסמך, שבאים ומציגים תמונה אחרת לגמרי. אם זה בתיק 1000, אז תמונה מעוותת שונה לחלוטין ממה שמספרת לנו הדס קליין, אוקיי? אותה עדת תביעה, שהם רוצים לקחת ולהגיד שכל התיק נשען עליה. היה כאן ראש מוסד, שהשתמש בדירה של פאקר, שהכניסה אותו הדס קליין. זה גם קשור לתיק 1000. אז יפה, אז אחרי שטראמפ היה באמת בכנסת ואמר להרצוג, בין היתר גם תיתן לו חנינה. מה דעתך על כל הדבר הזה? חנינה בארצות הברית זה לא חנינה כמו בארץ. אוקיי? חנינה זה מלכתחילה לא מגישים כתב אישום, אוקיי? פה אנחנו במסגרת כתב אישום, וכדי להגיש חנינה, ראש הממשלה צריך להודות באישומים, וזה דבר שלא יקרה. אז זו אמירה כזו מהפה לחוץ, כי הוא קושר את זה לחנינה כמו בארצות הברית, שזה שונה. אז אוקיי, גם על זה אני אשמח שעוד נרחיב. שמעתי כל מיני אנשים שקוראים לחנינה, לראש הממשלה, הם לא מבינים את זה, הם לא מבינים את המהות של זה, חלקם מתמודדים חדשים בפריימריז, שאתה יכול להבין למה, אבל לא להיסחף לשם, זה לא יקרה. כן. אז אוקיי, גם אני אשמח שנרחיב עוד את ההשפעה של טראמפ ושל הממשל האמריקאי על מה שקורה פה, אבל את אומרת שהמשפט כבר קרס. אז למה למעשה נתניהו ממשיך להופיע בבתי משפט? למה התקשורת ממשיכה לדבר על זה? תקשורת, כשאני מדברת תקשורת, אני מדברת ערוץ 11 על חשבוננו, ערוץ 12 ו-13 שאלה ערוצים מסחריים. אתן לך דוגמה, יש את ערוץ 11, ודווקא אני אתמקד בערוץ 11, כי זה באמת הערוץ שאותו אנחנו מממנים. יש שם כתבת שקוראים לה תמר אלמוג. תמר אלמוג מתייצבת רק בעניינים מסוימים, ומדווחת רק בעניינים מסוימים. לדוגמה, על צחי חבקין, היא לא סיפרה לנו. היא לא סיפרה לציבור שמממן את הערוץ הזה. אוקיי? על כל ההשתלשלות הזאת. אבל היא כן סיפרה והזדעזעה, מה פתאום אי אפשר לשאול את ראש הממשלה שאלות כשהוא נכנס לאולם? היא רק שכחה שזה לא מסיבת עיתונאים. כן. זה אולם בית משפט. הוא נכנס. וזהו, הוא לא אמור לענות להם על שאלות בנוגע למלחמה או לדברים כאלה. זה, יש מסיבות עיתונאים. יש לכם בעיה שראש ממשלה לא עושה מסיבת עיתונאים? תפנו בערוצים המתאימים, אבל שוב, אנחנו רואים כאן שימוש פוליטי, גם בערוץ הציבורי. זה שזה קורה בערוץ המסחרי, זה כבר סיפור אחר. אתה רואה את זה גם, לדוגמה, בהחלטה לחקור את הפצע, לפתוח בחקירה פלילית בעניין של שדה תימן. ערוץ 12 הכניס את זה במודעות האבל. כן? זה פשוט הזיה. וזה הערוץ שפרסם את הסרטון המבושל. וזה הערוץ שגרם פה נזק גם לחיילים שלנו, גם למדינת ישראל, ברמת האנטישמיות. זה הערוץ שלא בדק את הסרטון. זה הערוץ שקורא לאנשים שהם נבחרי ציבור, להתפטר בגלל מחדל. אבל הם נשארים בתפקיד, ממשיכים להפיק פייק, והכל בסדר. אז התקשורת למעשה לא מסקרת את המצב הנוכחי, האמיתי. היא לא מראה מצב אמיתי. לא, היא לא. הם מתודרכים יפה מאוד על ידי דוברת מיסוי וכלכלה, הילה, שנמצאת לאורך כל הדיונים, שיושבת איתם כל הזמן, שמתדרכת אותם כל הזמן, והם גם יושבים, אני שומעת את זה, זה לא שעכשיו אני ממציאה משהו. אוקיי, אז מה אנחנו כותבים? וכולם עושים יישור קו, וכותבים את אותו דבר, ומצייצים את אותו דבר, ומדווחים את אותו דבר. אני מתעדת אותם כל הזמן. וואו, זה עד לאנשים הבכירים ביותר? מה? לא, העיתונאים. עיתונאים. בעיניים שלי הם לא עיתונאים, אבל בסדר. אוקיי, טוב, אז באמת פרסנו פה המון דברים, אני מניח שנצלול לרובם מהלך השיחה. אני רוצה פשוט שנתמקד, לפחות בהתחלה, מה אנחנו צריכים אז לצפות בתור ציבור בהשתלשלות הקרובה
במשפט נתניהו? איך זה עומד להיראות הזמן הקרוב? אני חייבת להתבכיין פה על משהו, אוקיי? ולספר לך שאני לא יודעת מה יהיה. ההגנה לא משתפת אותנו. וזה, אגב, זה די מתסכל אותי, כי הפוזיציה שלי ברורה, כן? אני שם, אני מדווחת הכל. אז זה לא שאם השאלה שראש הממשלה נשאל והתשובה היא לא טובה, אז אני משמיטה אותה מהפרוטוקול, לא ולא, אני גם מפרסמת אותה, בניגוד לאחרים שעושים את זה, אוקיי? בניגוד לאותה תקשורת, ובפרט התקשורת הציבורית, אז לא, אני לא עושה את זה. אבל הפוזיציה שלי ידועה. אני תומכת בנתניהו, אני חושבת שנעשה פה עוול, אני חושבת שזה שימוש בכלים משפטיים לצרכים פוליטיים. הכל בסדר, אבל ההגנה לא מעבירה לנו מידעים. ממש ממש לא. אז אני לא יודעת מי העד הבא שיהיה, איך אפילו הרבה מאוד פעמים, בגלל שאנחנו לא חלק מהלופ של הדוברת, של הפרקליטות, אוקיי? היא לא מכניסה אותנו ללופ הזה, כי אנחנו לא משרתים את האג'נדה שלה, אז אני הרבה מאוד פעמים שלחנו את הקלדנית שלנו לבית המשפט, ולא היה דיון בסוף. ברמה הזו. אני מבין לגמרי. גם, אז שתי שאלות. אחד, למה זה ככה? ובית, האם זה באמת אומר שאת לא יכולה להסיק מה בפועל יקרה? כי את באמת מלווה את המשפט הזה המון. להסיק אני לא יכולה להסיק, כי אני לא יודעת מי יהיה העד הבא, אני גם לא יודעת מה הוא אומר, אוקיי? אני לא יודעת. אני יכולה להגיד לך שאני כן חושבת וכמעט בטוחה שירצו להזמין את מנדלבליט, והפרקליטות עשתה, מה שנקרא, עשתה הכנה טובה מאוד להגנה, כי היא הזמינה את יהודה ויינשטיין, אז אי אפשר לטעון שאם עכשיו הוא לא בתפקיד, אז הוא לא יבוא, והוא היה, אז זה לא יעבוד, כי יהודה ויינשטיין כן, ומנדלבליט לא. אז את כל הלשעברים אפשר להזמין, שזה מדהים. כן. אני מניחה שהם כן השתמשו בזה, כי אין פה אישורים. על זה צחי חבקין. אוהיד, לא קיבלנו אישורים, הייתה פה מוטיבציות יתר, ונחקרו פה דברים שלא היו אמורים להיחקר, אוקיי? ולא נחקרו דברים שהיו אמורים להיחקר, שזה המיין אישו היותר חזק, זה אומר פוליטיקאים, אנשי עסקים, אנשי ציבור, כמו יוסי כהן, אבל בנו של ראש הממשלה שהלך והתארח בדירה, אז כן חקרו, אבל את יוסי כהן, שהוא איש ציבור, זאת אומרת, עובד ציבור, לא חקרו. מפתיע, אבל בסדר. למה זה ככה? למה ההגנה מסתירה ממך? לא, היא לא מסתירה ממני, היא לא משתפת איתי פעולה. למה? הפרקליטות, לדוגמה, באמצעות הדוברת, מעבירה כל הזמן לתקשורת. הם יודעים בדיוק מה יהיה השלב הבא. הם יודעים כאילו פתאום אתה קולט, וואו, איך יכול להיות שיונתן תדמור שאל את השאלה הזאת, ואביעד גליקמן כתב על זה רק אתמול. לא משנה שהוא מסתבך פעם אחר פעם, כי ראינו את מה שקרה עם צחי חבקין, והוא באמת נופל על האף כל פעם מחדש. לא שזה מפריע להם, כי מבחינתם הם הנדסו את התודעה, ומי שהונדס, הונדס, וטוב לנו עם זה. אבל למה אין לי מושג? באמת צריך לשאול אותם. למה הם לא משתפים איתנו פעולה? באמת חבל, בעיניי. לא. אני לא חושבת שזה חבל, אני חושבת שזה מקצועי. כן. לא, אני גם חושבת שזה מקצועי, אני חושבת שהם עובדים עבור הלקוח שלהם, שזה ראש הממשלה, והם officer of the court, הם באים כאילו לבית המשפט כמייצגים, הם לא עושים פה, הם לא עושים שימוש. האם אני חברה, האם אני בקשר עם עמית חדד, עם עורך דין עמית חדד? התשובה היא אבסולוטלי כן. אבל אני נמצאת באיזשהו מצב שלפעמים, אני אפילו אמרתי לו השבוע, תגיד, אתה כועס עליי? זאת אומרת, איך אני יכול לכעוס עלייך? אמרתי לו, לא יודעת, אני לא מבינה מה קורה פה, אני רוצה לדעת מה קורה. לא. ההליך מתנהל בבית המשפט. כן, אז אני רק אסביר מאיפה מגיעה השאלה שלי, כי הרי ברור, הסברת לי פה כבר פעמיים, בפרקים שבהם התארחת, כמה התפקיד של המשפט הזה, הוא התשה ויצירת, אולי עיצוב תודעה אפילו, כל מיני דברים בסגנון, הרבה יותר מלהרשיע בפועל את ראש הממשלה. נכון או שלא? לא. יש כוונה באמת להכניס אותו לכלא? אנחנו כולנו כבר יודעים שלכלא הוא לא ייכנס. העניין הוא לא העניין של הכלא. העניין הוא שהם מנסים לקחת פה, הרי אם באים לראש הממשלה, אוקיי? ואומרים, תקשיב, אתה מושחת, אוקיי? ובאותה נשימה אומרים לו, תקשיב, אם תעזוב את החיים הפוליטיים, אז אנחנו לא נגיש נגדך כתב אישום. זהו, כן. הפחדה. לא, זה לא עניין של הפחדה.
רגע, מה, אתם מועלים בתפקידכם. אם יש לנו פה ראש ממשלה מושחת, איך אתם בכלל מציעים לא לפרוש? מה זאת אומרת? תנהלו את המשפט הזה עד הסוף, תביאו את כל ההוכחות, תראו לציבור, ובפרט לאלה שבוחרים בו שהוא מושחת. מה זה לך הביתה? עבירת שוחד זו עבירה חמורה ביותר. איך אתם מציעים לו ללכת הביתה לפרוש מהחיים הפוליטיים? אתה מבין? כן. כי הם יודעים שאין פה שוחד. הם יודעים שאין שוחד. אין שוחד. זה לא משנה איך תהפוך את התיק הזה. אין פה עבירת שוחד. העבירת שוחד שיש פה, זה מפוליטיקאים אחרים. זה כשאתה קורא את בוז'י הרצוג, איך הוא מדבר עם אילן ישועה, ומתכנן איתו איך נראה האתר, אוקיי? ואיך יראו הכתבות, אוקיי? והוא מקבל את זה, ואז אילן ישועה אומר לו בתמורה, אני אעשה הכל כדי שאתה תיבחר, אוקיי? תציל את מדינת ישראל. הם לא בחנו עם זה שוחד. הם לא בחנו. וכשיש ראש ממשלה שלא רק שלא מקבל כותרת טובה, אלא בדיוק ההפך, כמה הוא גרוע, כמה הוא פחדן, כמה הוא דיקטטור, כמה ההשוואה שלו לטרוריסטים בעולם. כן. אז זה משהו אבל שדומה, לפחות אני חשבתי, ואני באמת אשמח שתסבירי לי יותר את המוטיבציה, למה שגם טראמפ הרי כביכול, הטענה, אחת המרכזיות של הדמוקרטים ליברליים, הוא שהוא באמת convicted felon. כביכול יש עליו, זה לפחות איך שהתקשורת מציגה את זה, אני אפילו לא סגור על הפרטים הקטנים שם. לפחות שם מתנהל משפט, אוקיי? פה מתנהלת פוליטיקה. לפחות שם, ערוצי תקשורת יכולים להיכנס ולתעד את המשפט מבפנים. כן. אנחנו לא יכולים. מה שאני עשיתי באולפן הפתוח, זה כי לא אפשרו לנו לתעד את זה ולצלם את זה. אני חושבת שאם היה ערוץ כמו ערוץ 99 של הכנסת, המציאות פה הייתה אחרת לגמרי. כי אז ההנדסת התודעה של גיא פלג וגליקמן ותמר אלמוג וכל השאר, לא הייתה עובדת פה על הציבור. לא הייתה עובדת, כי הם היו ניזונים. ואז הם היו יכולים לבחור. אני מאמין לו, לעד הזה או לא מאמין לו, אבל אני שמעתי את העד. אני שולחת את הציבור לקרוא את הפרוטוקולים הרשמיים, אפילו לא לעקוב אחריי. עקבתם אחריי, תבדקו אותי. ובדקו אותי מלא פעמים בדקו אותי, אני יכולה להבטיח לך את זה. תבדקו אותי. אל תסמכו עליי. לכו לפרוטוקולים הרשמיים ותקראו מה קורה שם. מה קורה בתיק הזה. אני אומרת את זה שוב, ואני אגיד את זה כל הזמן. הפרויקט הזה הוא לא בשביל בנימין נתניהו. עזוב את זה שעם הזמן הפכתי להיות תומכת שלו. כי זה, באתי כן, מהצד. לא התחלת ככה. מה פתאום? כן. הפוך. עזוב את זה. תשאיר את זה בצד. את מה שאני טוענת על הפרקליטות ועל ההתנהלות בתוך מערכת המשפט, זה מפרשת קצב. כן. שאז הייתי מרץ, לא הייתי ביביסטית, לא הייתי בכלל ימין אפילו. אני אומרת, קחו, אנשים, זה החיים שלכם. מחר מחרתיים זה הפרקליטות, זה אתם. מחר מחרתיים אתם נכנסים בשערי בית המשפט. אתם צריכים לקבל פסק דין הוגן כלפיכם בעניינים כלכליים, בענייני משפחה, בעניינים פליליים, זה דיני ממונות וזה דיני נפשות. וזה דיני משפחה. תעשו את החשבון הזה אצלכם בראש. עזבו ביבי לא ביבי. שחררו, אנחנו פה... אני לא חושבת שאנחנו בדמוקרטיה. אני חושבת שהדמוקרטיה פה... היא לא קיימת יותר, אבל תנסו לקחת את זה ולנתב את זה לתועלת שלכם. תבקשו שהמקום הזה, שיכול להכריע את הכף בחיים שלכם, הוא יכול להשליך אתכם לכלא, הוא יכול לרוקן לכם את הבנקים, הוא יכול לקחת לכם ילדים, הוא יכול לעשות כל כך הרבה דברים שהם כל כך מסוכנים עבור החופש שלנו. איראן, אתם לא רוצים שזאת תהיה המערכת הטובה ביותר? בקלפי, תבחרו אותם. תבחרו מאחמד טיבי ללא יודעת מי. מה אכפת לי מי? מה אכפת לי מי? אבל היום מדינת ישראל נשלטת על ידי פקידות. אנחנו ממש בשלטון פקידות. והפקידות הזאת, אחד על אחד, זו המערכת אכיפת החוק בפרקליטות ובית המשפט העליון. ואם אנשים לא מבינים את הסכנה הזו,
והם עסוקים רק בשנאת ביבי או אהדת ביבי, אנחנו בבעיה. גם אני אשמח שתרחיבי על הסכנה. וגם כמו שאמרתי. אני לא לגמרי מבין את המוטיבציה. את אומרת שזה נטו כוח? שם? כן, אז ברור. המוטיבציה של הפרקליטות. ברור. אמרתי לך, דושי, גם תסתכל, ואמרתי לך ושלחתי גם את הצופים שלך ואותך, תבדקו איפה נמצאים בני המשפחה של האנשים האלה. אני חושבת שמאז שעשינו את הפודקאסט האחרון, אנחנו יודעים שבנה של היועצת המשפטית לממשלה גנב. ראינו את זה מתועד. מישהו חקר אותו? לא. יש לך פעיל ימין שחסם כביש כחלק ממחאה. קיבל 500 שקל כנס ו4 נקודות. מה עושים בקפלן כל מוצאי שבת? תסביר לי. את יכולה להרחיב על העבירות האלה? אנשים עם פנים גלויות, חברת כנסת, ופעיל בגלל שהוא ימין, אז הוא מקבל 500 שקל כנס ו4 נקודות ואחרים לא, פגיעה בשוויון החוק. אין דמוקרטיה. שוויון החוק זה אבן יסוד בדמוקרטיה. אוקיי? את יכולה רגע להרחיב על העבירות האלה שביצעו אותם אנשים? הבן של... כן, הוא גנב אפוד, זה מתועד. יש עורך דין, אוקיי? שאגב מייצג גם קרן קטרית, שהוא החבר של היועצת המשפטית לממשלה. בקולו נשמע, אומר לאותו חייל שנגנב ממנו האפוד הקרם, שהוא הביא אותו באופן אישי, כן? אגב, הוא גם לא מישראל, הוא בא פשוט לעשות מילואים. והוא חייל של הבן של גלי בערב מיארה, ואומר לו, בוא, אני מכיר את המשפחה, נגמור את זה. זה מתועד, זה פורסם. מה זה אני מכיר את המשפחה? ואחר כך אתה הולך ומייצג קרן קטרית, ואף אחד לא חוקר אותך, ואף אחד לא כלום, ופתאום להיות בקשר עם קטר, או קרן קטרית, זה בסדר, ולגנוב אפוד, לגנוב בכלל, זה בסדר. מה קורה פה? והשופט עמית יכול פשוט מאוד להחליט שהוא ממנה את עצמו לנשיא, ואז בוז'י הרצוג מחליט שלמרות שאין החלטה של יו"ר הוועדה לבחירת שופטים, אז אתה כן מתמנה לנשיא, ונערך טקס שלא בנוכחות שר המשפטים, שהוא יושב ראש הוועדה. מה קורה פה? מה קורה פה? יש פה חברת כנסת שחוסמת כבישים ומציתה באיילון, ואז יש אזרח שחסם כביש, אוקיי? שעושה בדיוק תמונת מראה לפעילות שלכם. והוא אחד, אז הוא מקבל כנס והם לא. ויש פה שופט שחורג בחריגות בנייה, ועושה מה שבא לו, ואז מקימים במיוחד ועדה בשבילו, כי הוא, אוקיי? כי הוא מינה את עצמו לנשיא העליון, אבל כנרת יש לה חריגת בנייה, 4 שנים לא יכולה להיכנס לבית, כאילו, מה נסגר? איך זה עובד? לגמרי. ככה זה עובד. אז את עשית לי דיוק בנוגע לבעצם ההבדל בין, זה לא הפחדה, זאת אומרת, זה לא השתקה, זה לא תביעה על מנת לגרום לו באמת להתפטר. זה, באיזה אופן פה זה יותר להראות כוח, מה שאת בעצם מנסה לדייק. אני באמת מנסה להבין. מה המוטיבציה שם? מה המוטיבציה? לגזול מאיתנו את הכל. יש 2 מוטיבציות. לגזול את הכל, כל בקוף. והדבר הנוסף שיש פה, שהוא החמור ביותר, הם מבינים את הכוח שיש להם בפקידות. הם מבינים אותו. הם לא רוצים את השלטון. השלטון הוא נורא, כי אין משילות. אי אפשר. הפקידות היום מחליטה אם אתה יכול למשול או לא למשול. בית המשפט העליון מבטל חוקי יסוד, גם שנוגעים בהם. בית המשפט מבטל מינויים. בית המשפט מבטל פיטורין. על אף שמדובר, גם אם אתה תיקח לדוגמה משרות שהן משרות אמון. משרות אמון. הוא עושה מה שבא לו. והמשפט רוצה פה... הפרקליטות תגיש כתב אישום. לא רוצה, היא לא מגישה כתב אישום. איך משפט נתניהו פה קשור? כי זה בא על מנת לנטרל אותו. תסתכל מה עושה היום בית המשפט. אומר לראש הממשלה, אתה תעיד 3 פעמים בשבוע. אתה תעיד 3 פעמים בשבוע. אין נאשמים שמעידים 3 פעמים בשבוע. לא קיים. ראש הממשלה כן. ומה... אני מנסה להסיק מזה את הדבר המתבקש. הם לוקחים והם פוגעים בזכות שלו. הם פוגעים בזכות שלנו. הם פוגעים במדינה. הם פוגעים בזכות של עורך דין עמית חדד, להמשיך ולייצג לקוחות שלו. הם גם אומרים לו, זה שעכשיו אנחנו פוגעים בך, שלא תוכל לנהל את המשרד שלך כמו שצריך, אנחנו גם לא נאפשר לך להתפטר. אז כל הזמן הזה שראש הממשלה נמצא בבית משפט, זה זמן שבו הוא לא בתפקיד האמיתי שאנחנו צריכים אותו שמה,
אני יכולה לספר לך שהוא בתפקיד האמיתי, גם בתפקיד האמיתי תוך כדי, כי הוא מקבל גם פתקים, אבל ברור לגמרי, הוא יוצא להתייעצויות, אבל ברור לגמרי שזה עולם אחר. זה משהו אחר לגמרי. אגב, אתה יודע כמה זה עולה למדינת ישראל? זהו. תגיע פעם אחת לאזור בית המשפט, בזמן שראש הממשלה מגיע לעדות. תגיע. תבין כמה זה עולה למדינת ישראל. רק בלראות את זה, אתה תבין כמה זה עולה למדינת ישראל, וזה אחרי שהשופטים קבעו שאין ראיות לשוחד. זו הרמה. אם בית המשפט היה בא ואומר, אנחנו נחיש תהליכים פה, כי יש לנו פה ראיות מוצקות, ואנחנו רואים בדיוק מה קורה פה, ואתם לא תגידו לנו לא, הייתי קמה ואומרת, חד משמעית, שיעיד גם מבחינתי 5 פעמים בשבוע, אוקיי? כי אני באמת רוצה שיהיה כאן כמה שיותר מהר. ברגע שבית המשפט בא ואומר, אין פה בכלל ראיות לשוחד. הוא כתב את זה במסמך, דושי, העברתי לך אותו, ראית אותו. נכון. מה? ואנחנו נחשפים כל פעם מחדש למשהו אחר. זה מטורף. זה מטורף. אז פשוט העניין הוא אני מבין ממך, תגידי לי אם אני מבין לא נכון. שבעצם את אומרת, אני לא יודעת לנבא מה יקרה פה בהמשך, אבל לי נראה שאת אומרת, המשפט קרס כבר מזמן, המשפט לא רק קורס, הוא כבר קרס. ראייתית, דמוקרטית, משפטית. כן. זה לא העניין שהוא קרס. זהו, למה בפועל... הוא פתח תיקים נגד אנשים אחרים, לא נגד נתניהו. התיקים שהיו צריכים להיפתח זה נגד בוז'י הרצוג, ליברמן, כל האנשים שבאמת קיבלו סיקור רועד, אוקיי? כי אתם הצבתם רף של סיקור רועד, מה לעשות? אתה רואה שאין כאן הטבות רגולטוריות, אתה רואה שכל הקניות שהדס קליין מדברת עליהן, אומר לך, החוקר עצמו, אומר לך, זה מספרים שאני ישבתי עם העוזרת של ליאת בן ארי, של התובעת, אז מי ניהל פה את החקירה, המשטרה או התביעה? אין פה הפרדת רשויות. מה קורה פה? אז זהו, למה אם כל זה קורה, למה זה לא בפועל נופל? כי זה פוליטי. דושי, זה פוליטי, אין קשר. אז המשפט הזה לא יפסיק לעולם. לא. יש לך עוד איזה קרוב, לפי מה שאמר ראש הממשלה, ולפי מה שאמר עמית חדד, יש לך עוד איזה 100 עדים פה. מבחינת ההגנה. עכשיו תחשוב את כמות העדים שיש להגנה. ואז תחשוב... יש סיכומים שכל צד צריך, ואז תחשוב שאחרי הסיכומים יצטרכו לכתוב פסק דין, קודם תגיש התביעה את הסיכומים, ואז ההגנה תגיש את הסיכומים לפחות חצי שנה כל אחד, ואז תחשוב שבית המשפט צריך לתת פסק דין, ואז לא נגמר פה. נתן פסק דין, יש ערעורים, ואז לך לערעורים. בקיצור, אנחנו נראה נינים. מה את אומרת? בחיי. אז איך את משמרת כוחות ואופטימיות, ובכלל להתעסק בדבר הזה? כי אני חושבת שמדינת ישראל חשובה לי יותר. אז האופטימיות שלי היא בתקווה שלי שתעשה פה רפורמה משפטית, אבל שלא תתעסק רק בבית המשפט, אלא תתעסק גם בפרקליטות, חזק בפרקליטות, חזק בכל הכוח, שמה שחיתות מטורפת. הפרדת תפקידה של היועצת המשפטית לממשלה, סילוקה של היועצת הנוכחית, מקווה שהדברים יתוקנו. מקווה שתהיה פה יועץ או יועצת משפטית לממשלה מקצועיים פרופר, לא פוליטיקאים כמו זו, נקיי כפיים. אל תשכח שהיא זייפה את הקורות חיים שלה. טענה ששופטת העליון ממליצה עליה, שהלכו לשופטת העליון, אמרה, אני לא המלצתי עליה. זו יועצת משפטית לממשלה. ואז היא הולכת ופוסלת אנשים לתפקידים, ואומרת, הוא לא יכול להיות בתפקיד, כי הוא זייף את הקורות חיים שלו. הוא אמר שהוא היה בתפקיד מסוים, כשהוא לא היה בתפקיד מסוים. זה הזיה. כן. אבל מה הזיה הגדולה ביותר? רוצה לשמוע? הם לא הבעיה. הם מושחתים, והם עושים מה שבתפקידם לעשות, הם רוצים להשחית כדי לצבור כוח. בסדר? לא. אנחנו שאנחנו לא עושים כלום. שאנחנו עסוקים בלסנוע את מי שחושב שונה ממני. אני לא שונא את מי שחושב שונה ממני. אני חושבת שהוא טועה. אני יכולה לשבת איתו, להתווכח איתו. אני אשלח לך בסוף אני אשלח לך מה עברתי אתמול. מה? בסדר? אני אשלח לך, תראה. משהו לא לגלות, מה שנקרא? לא, זה לא עניין שלא לגלות. תחליט אחר כך שאתה רוצה לפרסם את זה. תפרסם. אני משאירה לך את זה. אני משאירה לך מה אני עוברת. אוקיי? מה אני עוברת? אני הולכת ברחוב, כי אני בתל אביב, אז מקללים אותי.
אוקיי? מקללים אותי. אמיתי לגמרי, מקללים אותי, מוציאים את אבא שלי מהקבר, עושים 1,001 דברים. עכשיו, אני אשלח לך רק מה עברתי אתמול, כי החלטתי לצלם את זה. לא פעם אחת, צילמתי עוד פעמים. אבל נותנת לך רק דוגמה של אתמול. ואני אומרת, אנחנו טיפשים. אנחנו טיפשים. א', כי אנחנו מממנים גם את הפוליטיקאים, אוקיי? שיוצרים בינינו קרע נוראי. קרע נוראי. לקרוא מכונת רע על הצד השני, להגיד, נזרוק אותם במריצות לפח הזבל. אני שומעת דברים נוראים, באמת נוראים. אנחנו מממנים את הפקידות המשפטית, והם בינתיים עושים עלינו סיבובים. אנחנו מממנים בהרבה מאוד כסף. אתה יודע מה המשכורות שלהם שם? אתה יודע איזה משכורות עתק הם מקבלים? כמה? תקשיב, הפנסיות שלהם זה רק 100,000 שקל, בסדר? שי ניצן יושב על 100,000 שקל בחודש. 60,000 שקל פנסיה תקציבית, אוקיי? פנסיה שלו 60,000 שקל בחודש, אחרי כל הנזקים שהוא עשה פה, מפרשת קצב, שהוא לקח אותנו לעסקת טיעון הכי מטורללת שיכולה להיות, ואז אחר כך התנהל משפט וראינו שקצב הוא אנס, אוקיי? והוא ישב ושיקר בבית המשפט ואמר, אין אפילו ראיות לליטוף, יהיה פה זיכוי קולוסלי. עובר דרך כל התיקים ההזויים שלו, דרך זדורוב, ש15 מיליון שקל אנחנו צריכים היום לשלם לזדורוב, דרך תיק נתניה, תיקי האלפים, דרך הצוללות, דרך כל כך הרבה תיקים שהוא... תקשיב, זה הון, תועפות, זה מיליארדים של כסף. בפרשת קצב הוא גם אמר לך אישית. למי יאמינו לי הולך. למי יאמינו לי הולך. וואו. והיום הוא יושב בתפקיד שבנו לו במיוחד, רקטור הספרייה הלאומית. מה הוא עושה שם? מישהו יודע להגיד לי? הבן אדם הזה. אנחנו יודעים שאיילה חסון פרסמה שלאחד מהבכירים שם בדירקטוריון היה איזשהו עניין של עבירות מין, ופתאום זה נעלם. ואז הוא קיבל את התפקיד שהוא קיבל. מה קורה פה? מה אנחנו מטומטמים? גברת ליאת בן ארי מחליטה שהיא פתאום הולכת, אחרי שהיא ביצעה את העבירות שהיא ביצעה, אבל היא לא ידעה. היא לא ידעה. הכל טוב לה, מותר לא לדעת, וזה בסדר גמור לה, אין שום הפרת אמונים כשהיא לא יודעת, כי היא לא עובדת ציבור. יושבת על פנסיות של 60,000 שקל בחודש, עד היום אנחנו משלמים לה. תגיד, מה אנחנו באמת מטומטמים? עזוב, כל אחד אחר. מה אכפת לי? ימין, שמאל, ביבי, לא ביבי. מה זה מעניין אותי? כן. אנחנו לא רוצים מערכת טובה, אנחנו לא רוצים מערכת שאנחנו יודעים שאנחנו קמים היום בבוקר, ואף אחד לא יכול לשים לנו כתב אישום, או לחקור אותנו תחת הזרה בגלל הדעה הפוליטית שלנו. אז אני גם אשמח שתרחיבי, למה לדעתך תוקפים אותך כמו שתיארת ברחובות? כי הם מסכנים, הם לא אשמים, הם לא אשמים, הם לא אשמים, אין להם שום אשמה. אנשים שמסתובבים ברחוב הם זומבים מבחינתי. אלה שלובשים את הסרבל הכתום, שבאים לבית המשפט וצועקים, זיני, בנתניהו, אתה צריך לראות את זה, זה פשוט בדיחה. מהצד השני, אין שום כוח נגד. כן. לא הליכוד, לא הביביסטים, לא הימין, לא יודעים לעשות כוח נגד. הם לא יודעים, הם יודעים רק לפקות, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי. דיברנו על זה. כן. והם לא מסכנים. תקשיב, הם יושבים, צופים בערוץ 12, צופים בערוץ 13, צופים בערוץ 11. ברוב התוכניות שם, הם לא מקבלים את האינדיקציה האמיתית. תחשוב רק על המלחמה, בסדר? את הפרשנים שהביאו פה במלחמה. עכשיו בוא, אין לי ידע צבאי או משהו כזה, אבל יש לי בן זוג עם ידע הכי צבאי שיש, ואני מבינה את הפער בין מה שאותם פרשנים מהוללים פרשנו לנו, לבין מה שקרה בפועל, לבין מה שקורה בפועל. כן. אז אתה מבין שיש פה בעיות מאוד מהותיות של הנדסת תודעה. עכשיו, אני לא אומרת שפרשן לא יכול לטעות. אני טעיתי. אני גם נתפסת כפרשנית בעניינים מסוימים. אני בטוחה שטעיתי. לא יודעת לשים לך את הנקודה על מה טעיתי, אבל אני בטוחה שטעיתי. אבל בוא, זה לא שאתה עושה את זה בכוונת מכוון עם איזושהי אג'נדה מסוימת. אתה בא, תטעו, הכל בסדר, זה לגיטימי לטעות, אפשר לטעות, לפחות תגידו, טעינו, אפשר להסתכל על זה מזווית אחרת, אפשר לראות את זה כך. אני זוכרת שהייתי יושבת אצל רינה מצליח בפגוש את העיתונות, היה יושב איתי מיכה פטמן, ומספר לעולם כולו שהוא נגע בתיק 1000, והוא יודע כמה תיק 1000 הוא התיק הכי חזק שיש. והנה אנחנו רואים את החוקרים, לא מדברת על אחרים, באים ומספרים לנו כמה תיק 1000, כן. הוא לא קשור למציאות שם של המספרים. נראה לי
האופן שבו מתארים את המציאות בערוצים האלה, הנדסת התודעה, בעצם בערוץ 11, 12, אולי גם 13 אפילו, היא שבעצם נתניהו משתמש במשפט בשביל שהוא יוכל להישאר על הכיסא עוד זמן. זאת אומרת, ברגע שהוא יצא... איך זה מסתדר לך? כי ברגע שכביכול, אני רק נכנס לראש בשביל שתפריחי, שברגע שהוא יוצא משם, זאת אומרת, הדבר היחיד שמונע ממנו להיכנס לכלא, זה עצם זה שיש לו את הכוח של הכיסא. ברגע שהוא יאבד את הכיסא, הוא ייכנס לכלא. זה הדעה של השמאל. דושי, עכשיו אתה אינטליגנט על, אני מחזיקה ממך, באמת, אני לא צוחקת. תודה רבה. תסביר לי איך זה מסתדר. אני באמת מבקשת לא אני אסביר לך, עזוב, אני ביביסטית, אני חושבת שהוא לא זה, עזוב, הכל. תסביר לי איך זה מסתדר. תסביר לי איך זה מסתדר. אז בעיניים של אנשים שא' לא מקבלים את התוצאות הבחירות, שזה הדבר שהכי קשה לי בעניין הזה, אבל צריך בשביל זה לא לקבל את תוצאות הבחירות, אבל משם הקפיצה הלוגית היא מאוד פשוטה, שהוא בעצם נאחז בכיסא על ידי היפנות ההמון, והוא רוצה לברוח. היפנות ההמון? כן, זה ככה תופסים את זה. לא, עזוב, תופסים את זה. אבל אנחנו שומעים בתקשורת כמה הדס קליין היא העדה הכי טובה שיש, וכל מה שהיא אומרת אמת ויציב. כמה התיק הזה בוננזה, כמה הוא מנסה זה, כמה הוא מנסה ההוא. איך הציבור שיושב בבית ומקשיב להם, אוקיי? ומקשיב להם, כי אנחנו יודעים שערוץ 12 יש לו את הרייטינג הכי גבוה. כן. אתה מסכים איתי? כן, כן. יופי. איך הציבור שמקשיב להם יכול לתת לו להמשיך להחזיק את הכיסא? הוא הציבור שלא נותן, הוא הציבור שכביכול מתנגד. לא, למה? אני רואה דווקא את כל אלה, הביביסטים, מפרסמים ברשתות, את כל הקטעים מערוץ 12. הם הכי צופים בהם, תאמין לי. מה את אומרת? בחיי. אז אוקיי, שזו תופעה מעניינת של עצמה, איזה מין אמת הם מקבלים, אבל לפי מה שאני מבין, על, את יודעת, מחוז קפלן, התפיסה שם, שזה בהחלט מיעוט. אני מבינה את התפיסה, כן. אני רק רוצה להבין, הרי לכל תוצאה יש משוואה קודם. אתה צריך להבין את המשוואה. אני רק הייתי רוצה להבין איך זה מתיישב. הבן אדם הולך לבית משפט. מה פה לא מתיישב? כי הבן אדם הולך לבית משפט. התקשורת ברובה, מפמפמת פייק מוחלט. מנותק ממה שקורה בבית המשפט. אוקיי? היא לוקחת את הדברים הקשים, מנתקת ומפיצה לציבור. כל היום מפמפמת שהוא נאשם, שהוא מושחת, שהוא, איך הם קוראים לו? ממשלת החורבן, טבח, הכל. מכונת הרעל זה כל מכונת הרעל, מה שתגיד. איך זה יכול לגרום לו להישאר בכיסא, איך זה יכול לגרום לו, איך זה יכול לשכנע אנשים שהוא הטוב ביותר. הרי זה משכנע אנשים בדיוק ההפך. כן. יפה. אז אם הוא היה רוצה, נכון? אם הוא היה רוצה, הוא היה הולך לבית המשפט? אם הוא רוצה להישאר בכיסא, אם הוא רוצה להיבחר. בעיניים שלהם, וגם דיברנו... אז מה אני יכולה להסביר שהם... תסלח לי על מה שאני הולכת להגיד עכשיו, המחילה, יש לי חברות שאני שרופה עליהן, שהן קפלניסטיות, אבל, סליחה, מחילה, אבל זו בורות. בהחלט. זו בורות, אני לא יכולה להסביר בורות. כי אני מנסה, משתדלת, לפתוח את הראש, לעשות מסאז' למוח שלי, בדברים אחרים. אני לא יכולה להסביר בורות. אני באה לאנשים, אני אומרת, חבר'ה, זה פוליטיקה. תשמרו על הדמוקרטיה, תבחרו מה בא לכם. כן. אני אכבד את אלה גם שבוחרים לאחמד טיבי. אמרתי לך שבעיניי זה פשוט נורא שהוא יושב בכנסת ישראל. אוקיי, מנסור עבאס, כל אלה, זה פשוט להכניס את האויב שלנו לתוך הכנסת וגם לשלם לו משכורת. אבל אני אומרת, הוא מתמודד, הוא לגיטימי מבחינתכם, תבחרו בו. אל תתפלו בו שקרים, לא כתבי אישום, לא שום דבר. ספרו את העשייה שלו או את המחדלים שלו. כן. ספרו, דברו על זה, תפיצו את זה. הציבור צריך לבחור ממקום של מציאות. זה עולם מקביל. האנשים האלה חיים בעולם מקביל. אני אומרת להם, קחו, תקראו, בבקשה. בבקשה תקראו. כן. אומר טראמפ, אתה יודע מה? נעשה את זה הכי פשוט בעולם. הייתי בכנסת בנאום של טראמפ, זכיתי, כיף גדול. עומד טראמפ מעל בימת הכנסת, ואומר, כל זה לא היה קורה, בלי בנימין נתניהו. מה דנה וייס אומרת בערוץ 12? מה הם אומרים בערוץ 12? רק טראמפ החזיר את החטופים. לביבי אין שום קשר. אם זה היה תלוי בביבי, כן, זה לא היה קורה. כן, כן. מה אתה רוצה שאני אגיד עכשיו לאותו אדם, שעכשיו באה מישהי לבית המשפט, עוד דבר, ביבי ביקש מטראמפ,
שידבר על החנינה. באים לטראמפ במטוס, אומרים לו, אתה ביקשת מביבי לדבר על... ביבי ביקש ממך, אומר, לא היה ולא נברא. אתה מראה להם את זה, מה הם אומרים לך? ערוך. זה מתווה טראמפ, ביבי לא רוצה את זה. ביבי לא רוצה להחזיר את החטופים. אבל אנחנו זוכרים שביבי אמר, אני רוצה את כל החטופים פעם אחת. אין יותר את השיטה של הנאצים שאנחנו נביא והם יעשו לי רולטה רוסית, את מי הם יחזירו לי. כולם פעם אחת, כל החיים בפעם אחת. וכך קרה בסוף. את זה הם לא מסוגלים להגיד. כן. יפה. אז מה אני יכולה לעזור לציבור שלהם? איך אני יכולה? בחייאת דושי, איך אני יכולה לעזור לציבור שלהם? במקרה הזה... לא, אי אפשר לעזור להם. אז אם אתם שומעים את טראמפ, שואלת, צפיתם בנאום שלו? כן. אתם מרימים לו, לא? אתם אומרים, וואו, אגב, כל אלה שמרימים לו רצו את קמלה האריס, כן? אמרו שמשוגע, זה פתאום רק בזכותו אנחנו פה בכלל מתמודדים וקיימים. עזוב, זה נשים בצד את הצביעות. אבל אני אומרת, איך אני יכולה לעזור לכם? אני רוצה ברשותך, אני מרגיש שאנחנו נוגעים בעניין העיקרי, שזה גם מצד אחד, קודם כל, נגעת בבן זוגך עם הידע הצבאי בפרק שהוא היה פה איתי, אז בעצם דיברנו על עניין שומרי הסף, המונח הזה. ההסתכלות הזאת של האליטה, שלא מיוצגת בכנסת בכלל, היא שבעצם היכולת שלנו לשמור על המדינה, על הצביון שלה, הוא בעזרת המנגנונים של הצבא, של השב"כ, של בית המשפט וכו', ולכן אנחנו צריכים להילחם בשחיתות הפוליטית באמצעות המנגנונים האלה. שלי זה נראה בהחלט צבוע, הפוך, לא לגמרי מחובר למה שבפועל קורה, אבל זה ההסתכלות. ואז גם בעניין שהוספת, עם טראמפ והכל, כן מתחבר לי. איך אפשר לא לתת קרדיט לביבי על הדבר הזה, שזה בעיניי חייבים לתת לו לפחות, הוא בסופו של דבר אגב, יחזיר את כל אני ממליצה להם לתת קרדיט עכשיו, לכל שונאי נתניהו, כי הרי ברור שכמו שהם עשו בשליט, הרי אהוד ברק בשליט, יש את זה בכתובים, אמר, ביבי לא הסכים לשחרר את המחבלים בתמורה לגלעד שליט. אני, בזכותי זה קרה. הוא אמר את זה. כן. ואז מה הוא בא ואומר? בגלל ביבי קרה הטבח כי הוא שחרר את המחבלים. עכשיו, בעידן די היום, 2025, בינה מלאכותית, ChatGPT, כל הדברים האלה, ריבונו של עולם. רק תיכנסו של, הוא אמר את זה על ביבי, יכול להיות שהוא צודק. רק תשאלו, אהוד ברק, גלעד שליט. זה הדבר הראשון שיוצא לכם. כן, העניין הוא, אבל ההאשמה העיקרית היא שהוא מימן את חמאס ודרך קטר. אז זה נכון, זה רק בתקופה של ביבי מימנו את חמאס. העבירו לחמאס את הכסף שבית המשפט העליון אמר, זה לא כסף שלנו, זה כסף שמועבר לרצועה, ולכן אתם צריכים להעביר אותו לרצועה. לא, כי אולמרט לא נתן להם 100 מיליון, ואף אחד לא נתן להם כסף, ובכלל לא היה פה הסכמי אוסלו ולא שום דבר, הכל בסדר. ביבי הביא עלינו את הטבח. האם ביבי זה קרה במשמרת שלו? בוודאי. האם זה קרה וחמאס היה פה בכל התקופה שביבי היה ראש ממשלה? התשובה היא אבסולוטלי כן. אי אפשר לשנות מציאות, אוקיי? אני לא לוקחת מביבי את האחריות ולא בגרם, ולא במילימטר. אבל אני לא פרסמתי את זה שמערכת הביטחון אמרה לביבי שחמאס מורתע. את זה פרסם ערוץ 12. אני לא דיברתי מגרונו של חליבה, שאמר שראש הממשלה אמר לו שצריך לפעול נגד חמאס, אבל הוא אמר לו, חליבה בעצמו, היהיר, עמד ואמר בכנס, זה מוקלט, זה מתועד, הוא אמר, אדוני, לי יש את אנשי המקצוע. לך אין את אנשי המקצוע, אתה צריך להסתמך עליי. שזה נכון, אוקיי? השאלה אם ביבי יכל לעשות אחרת? יכול להיות שכן. בן הזוג שלי חושב שכן. אוקיי? האם אני חושבת שביבי לא אשם? ביבי לא אשם בגרם. האם אני טועה? יכול להיות. אני לא אומרת שלא. אבל כשאני מסתכלת ואוספת את כל החומרים, את כל התוצרים של כל התקופה שהייתה פה, אוקיי? ואני מסתכלת אחורה, כי אני ניזונה ממה שקורה אחורה, אני מחפשת ברשת, אני קוראת מה חשב ישראל זיו, סתם לדוגמה, בהיותו אלוף, מה חשב גדי איזנקוט בהיותו רמטכ"ל, ואני יודעת שאלה גורמי המקצוע, אני יודעת שביבי לא נמצא בעזה, אני יודעת שביבי יושב איתם בישיבות, ואז הם אומרים לו, מציגים לו את התמונת מראה, את התמונה הביטחונית, כן. והם אומרים לו, כך צריך לעשות ולא צריך לעשות. השאלה אם הוא צריך להגיד להם, לא מעניין אותי מה אתם חושבים שצריך לעשות, אתם תעשו מה שאני אומר, יכול להיות שכן. יכול להיות שכן, כי ביבי כן דיבר על זה שצריך לחסל אותם, אוקיי?
אז יכול להיות שהוא לא יתעקש מספיק. סבבה. אני לא אומרת, תבדקו את הכל. אבל תבדקו את הכל בוועדת חקירה ציבורית. הציבור יהיה חשוף למה שקורה שם. אתם לא תספרו לנו ביטחון מדינה ותסגרו את הדלתיים על ידי שופט בית משפט עליון שקוראים לו יצחק עמית, שהוא ימנה את חברי הוועדה. לא יקרה. כן. לא יקרה גם אם אנחנו נצטרך לעלות לבית המשפט העליון. גם החלק היותר אולי... או לחילופין למשרד ראש הממשלה, אם הוא זה שיחליט שתהיה ועדה ממשלתית. הקרדיט על הסיום, זה מה שבאמת מפתיע אותי שלא מתקבל. שמה? קרדיט על המלחמה, על הטבח, כן, אבל קרדיט על הסיום. אם אתם נותנים לו את הקרדיט אם אתם אומרים שהוא אשם בטבח, אז הוא גם אחראי לניצחונות הרבים שהגיעו אחריהם. אל תגזים. זהו, אי אפשר להגיע לשם. אל תגזים. אישה יכולה ללדת את הילד שלה, אבל היא לא, אין לה שום קשר לאיך הוא יוצא אחר כך. בסדר, תקשיב, אמרתי לך, שיש פה בעיה. יש פה בעיה תראה, יש פה בעיה שתקשורת במדינת ישראל, היא מטווחת לציבור בדיוק מה קורה. הציבור לא נמצא לא במשרדי הממשלה, לא בבתי המשפט, לא בכלום. בשביל זה יש כתבים, בשביל זה יש להם תעודה, שהם יכולים להיכנס כמעט לכל מקום ולהביא את האינפורמציה משם. יש להם את המקורות שלהם והם מביאים. ברגע שהתקשורת, ובפרט התקשורת הציבורית, אוקיי? שאנחנו מממנים אותה בהמון המון כסף, 800 מיליון שקל. ברגע שהיא מחליטה, אוקיי? להנדס את התודעה, וברגע שהרגולציה פה קוברת אופציות של ערוצי תקשורת להיכנס, מי שמשלם את המחיר זה אנחנו. אנחנו הציבור. אנחנו הציבור, בקרע שנוצר בינינו, בחוסר אינפורמציה שאנחנו מקבלים, או באינפורמציה השקרית שאנחנו מקבלים. ההחלטות שאנחנו נקבל, הם בהתאם לאינפורמציה הזו. ולהחלטות משמעותיות, אל תשכח שאתה לא רק מקבל, אתה לא רק מחליט האם נתניהו אשם או לא אשם. אתה מקבל החלטות בנושא החינוך, בנושא רווחה, בנושא בריאות, בהרבה נושאים. כן. ואז ההחלטות שלך יכולות להיות מוטות בגלל אותם אנשים שיושבים באולפנים ומעדדים לנו פייק או על בסיס אינטרסים אישיים שלהם. אתה נכנס לבית המשפט, יש לך שם שופטים לא מקצועיים בעליל, פוליטיים ברמות מטורפות. והם יפסקו נגדך, הוכיחו את זה 2 פסקי הדין שקיבלתי, בתביעות דיבה שהתהפכו בעליון. כי אי אפשר להתמודד עם זה. אי אפשר ששופטת בבית משפט שלום בתל אביב יושבת, והיא נציגת מרץ על מלא מלא, יושבת ולא מאפשרת לי לנהל את ההגנה שלי. אוקיי, וכותבת אחר כך פסק דין שהיא לא יכולה להתמודד, כי הוא מנותק מהעובדות. אז כשהוא יגיע לבית המשפט המחוזי בערעור, בית המשפט לא יוכל להכשיר דבר כזה, אוקיי? אז זה מתהפך, גם אם הוא מאוד רוצה. אז זה מתהפך. אבל זה דרך, זה המון כסף, זה דרך, זה עוגמת נפש, זה שקרים. אני אתן לך את הדוגמה שלי. הפסדתי בשלום, נכון? התקשורת חגגה על זה. כשניצחתי במחוזי בערעור, אף אחד לא כתב על זה. כי זה לא התאים. לא, זה לא התאים. זה לא התאים. אסף אגמון, בא לבית המשפט, הוא סב שקול, בא לבית משפט, כל חטאי היה שאמרתי לו, זה שהוא, תדבר יפה, למה אתה מדבר בצורה כזו? אז אביעד גליקמן, תתביישי, הוא סב שקול. אמרתי, ואני יתומת צה"ל, איפה זה נותן לי את האופציה בכלל לדבר בצורה כזאת? הלכו, אמרו, את ביזית סב שקול. אתה קולט את הטירוף, וזה היה ככה. לגמרי. השבוע הגיע מישהי לבית המשפט. בעניין הזה אני מספרת לך. והיא התחילה להתנפל עליי, והיא מתנפלת עליי ברשתות החברתיות כל הזמן. לא התייחסתי. הדבר שהדליק אותי זה, את עשית ככה לסב שקול, וזה הדבר אתה יודע, באותו רגע זה נותן לי בוקס בבטן, כי זה אני, זה המשפחות השקולות. אז אני אומרת לה, ואני לא יתומת צה"ל? אז היא אומרת לי, לא. הוא סב שקול מעכשיו. את יתומת צה"ל, אבל מאז. אמרתי, הבנתי. יכול להיות שאת צודקת. יכול להיות שאם אבא שלי היום היה בחיים, הוא היה נפטר. סבירות מאוד גבוהה. אבל אני נולדתי למציאות הזאת, אני כזו. לא, אבל את ביזית אותו, ואת אמרת וזה. הבנתי שהיא מדברת מחוסר ידיעה, ולא היה בא לי, רציתי לראות אחרת. ואז כשזה נרגע, באתי אליה, אמרתי לה,
אנחנו לא צריכות להיות אויבות בגלל שאנחנו חושבות אחרת. את מסכימה איתי? היא אומרת לי כן. אמרתי, אפשר ללחוץ לך את היד? היא אומרת, אפשר חיבוק? אמרתי לה כן. נתתי לה חיבוק ואמרתי לה, תקשיבי, מעולם לא ביזיתי אותו על השכול שלו. מעולם. אני אשלח לך את הסרטון, ותראי בדיוק מה הוא אמר לי. ואתה חושב שהתקשורת פרסמה את כל הסרטון? ברור שלא. הוא אמר לי, אבא שלך מתהפך בקבר על זה שאת הבת שלו. הוא ביזה אותי, לא אני ביזיתי אותו אף פעם. וזה פשוט מדהים. וכך זה נראה. כך זה נראה. זו המציאות שלנו, אנחנו חיים בדושי. כן. ואם אנחנו כאזרחים לא ניקח את זה בידיים שלנו, ונשנה את זה, אני אספר לך סוד, הפוליטיקאים יושבים אחר כך במזנון של הכנסת, מרעילים אותנו אחד כלפי השני, ואז יושבים שתות קפה ביחד. אמיתי לגמרי. גם התקשורת מניסיוני, דרך אגב. הרבה פעמים אתה רואה התנצחויות בתוך הפאנלים, ואחרי זה מחוץ לדלת זה אפילו סבבה. אני אין לי אחד בפה, אחד בלב, אני חייבת להודות. אני, כשאני לא אוהבת, אני לא אוהבת על מלא. נכון. אני ברשותך כמה שאלות. אז קודם כל, משהו שאני רוצה להתעכב עליו, זה הסכנה לדמוקרטיה. אמרת שאנחנו כבר לא בדמוקרטיה. כן. העניין הוא ניגוד עניינים ודברים כאלה של בית המשפט העליון, וזה, אני אישית שומע את הדברים שאת אומרת, לא רואה תרחיש יציאה מהמצב הזה. את אולי אופטימית ורואה כן, אני אשמח שתרחיבי, כי בעיניי זה רק מתחפר לעומק יותר ויותר אפל. אני מסכימה איתך. אם הציבור לא יצא ויגיע לבית המשפט העליון, לא תהיה שינוי. ואני קוראת לציבור להגיע לבית המשפט העליון, ואין לי בעיה שגם יחקרו אותי על זה. אתה יודע למה? כי אני משתמשת בזכות שניתנה לי על ידי היועצת המשפטית לממשלה. אין מחאה אפקטיבית ללא הפרת הסדר. ואם אנחנו לא נבוא לבית המשפט העליון, ולא נזכיר לבית המשפט העליון את תפקידו, אוקיי? אנחנו נגמור רע מאוד. את יכולה להרחיב מה זה בדיוק, איך זה נראה, מה זה אומר? מחאה אפקטיבית. להגיע, בית המשפט העליון לא יכול לדון בעניין מסוים, אנחנו לא נאפשר לו לדון בעניין המסוים הזה. לא נאפשר לו. בית המשפט העליון רוצה לתת לנוח'בות תנאים מעבר, ממתקים, לא יקרה. תגיעו לבית המשפט העליון. כנסו, לא שאני מצדיקה את מה שקרה אתמול, אבל ראית את החרדים? נכנסו לבית המשפט העליון וצעקו. עכשיו אתה תראה מה יהיה היום, היום יש הפגנת המיליון. ככה ההפגנות צריכות להיראות, מול בית המשפט העליון. איך ההבדל הזה קורה? למה, איך... הם... ממומנים. לא, מי? החרדים? דווקא הפוך. הקפלניסטים? קפלניסטים, ממומנים במיליונים. לא, אני חושבת, תקשיב, מה זה ממומנים? תקשיב, יש פה מימון מטורף, אנחנו יודעים את זה, שמענו את המספרים, אנחנו יודעים שזה נחקר, הכל טוב ויפה. אמרו אצלי פה על אהוד ברק בעצמו, שמשלם באמת מיליונים. אני לא יודעת, לא ראיתי. אני לא חושבת שאהוד ברק משלם מיליונים. אני לא חושבת שהוא כזה נדיב. בוא. זה משרת את האינטרסים שלו, אבל כן. אני לא חושבת שהוא כזה נדיב, עם כל הכבוד. אבל אני מכירה אנשים, אמרתי לך, יש לי חברות אהובות, מפגינות בקפלן, אין להם שקל, הן לא מקבלות. אישית אני לא מכירה אנשים שמקבלים כסף. אני כן חושבת שתכנו להם את המוח כמו שצריך. עשו להם מש פוטטוס מהמוח, באמת, אמיתי לגמרי. באמת, באמת, באמת. גמרו אותם. פשוט גמרו אותם. היכולת שלהם לחשוב, לזקק, לבחון את העובדות, לבחון את הראיות, להסתכל, לחקור, נעלמה לחלוטין, ושאף אחד לא יספר לי שהוא הייטקיסט, או שהוא סיים דוקטורט, או שהוא איזה פרופסור, או שהוא איזה רופא בכיר בבית חולים, זה לא מעניין. אני, מהשירותים, מהאנשים האלה, אני לא אקח. כן. לא יעזור, לא בגלל שהם חושבים אחרת ממני, כי אני מבינה שהם איבדו את היכולת שלהם לחקור כמו שצריך ולבדוק. כן. להיות חסין מההשפעה הזאת של התקשורת, זה פרופסורה לא תעזור לך. לא תעזור לך, ממש לא. גם אני יכולה לקחת רטלין ולשבת עכשיו ולחרוש את הספרים בספרייה, מה... לגמרי, לגמרי. מה אבל עם בפועל לשנות? את אומרת שצריך לבוא, להפוך את בית המשפט העליון? לא להפוך באלימות. לא לקחת את זה לכיוון עליון. לא לקחת את זה לשם, אבל כן, לבוא, לעשות מחאות, לבוא, לעשות שרשרת אנושית, לחסום כניסה לבית המשפט העליון, להגיע, להיכנס לתוך בית המשפט העליון, להיות באולמות. אף אחד לא יכול להוציא אותך. זה לא הבית שלהם. זה רכוש ציבורי, הדיונים הם דיונים פומביים, להגיע, אבל הציבור לא מגיע. אני אומרת לך את האמת, הוא לא מגיע. המובילי הדעה בצד הימני של המפה, לא מובילים אנשים לשם.
כן, לא עושים. בצד הימני של המטפה והביביסטים, לא עושים. זה ממש מפתיע. מתסכל. אותי זה מתסכל, כי ביביסטית זה מתסכל אותי. כן, כי זה בדיוק העניין הזה מהצד של הקפלניסטים תמיד מופתעים ביום הבחירות. מאיפה הגיעו כל הליכודניקים האלה? כי לא רואים אותם ביום יום. נכון, ובגלל זה הם לא מושלים. נכון. הם לא מצליחים למשול, הם גם לא ימשלו. אם הם לא יצאו עכשיו, בבחירות הבאות הם יכולות לקחת גם 70 מנדטים. לא יעזור להם כלום. היה את נכון, רצח צ'רלי קרק שקרה. ראיתי, גדי טאו פרסם משהו ממש מעניין בנושא, שהאופן שבו סיקרו את זה בערוץ 12, שהם דיברו על פעיל שהם לא מכירים, בן אדם שהם לא שמעו את השם שלו מעולם, וגם אתם לא, הם יוצאים מנקודת הנחה שהמאזינים גם לא. ואז הוא צילם את עצמו, גדי מדבר על זה, ואומר גם, זה אותם אנשים שמופתעים ביום הבחירות שהליכודניקים לקחו. זה באמת אותו ניתוק מהמציאות. איך אפשר להיות כל כך... לא. אלה שישבו באולפן ולא ידעו מי זה, צ'רלי, זה אנשים שמנסים להנדס לאנשים אחרים את התודעה. חושבת שהם שיקרו. ברור. כמו שהם משקרים כל הזמן. אני אפילו לא... הם משקרים כל הזמן. תקשיב, הם יושבים שם והם משקרים כל הזמן. אני רואה את הבורות שלהם גם ממש. אני מדבר עם אנשים כאלה, הגיעו לי לפה כמה אנשים כאלה. אתה רואה שהם לא איתך בכלל. הם לא איתך. זה כמו שמיכל פיין החזירה את החטופים. כן. נכון? זה בדיוק אותו דבר, כן. היא החזירה את החטופים, אנחנו צריכים להודות לה. נתניהו זה אדם מאוד מסוכן, אבל היא, בזכותה יש לנו את החטופים. טוב שאחי היה שם כדי להזכיר לנו את זה, אבל... כן, זה באמת מוזר. כן. מנותקים. דושי, מה... לא, אבל את גם אומרת משקרים, את יכולה להרחיב? כן, הם משקרים. באמת? אם יש א', הם אומרים, תראו ב', והם מסתירים את א'. זה לא כי הם חושבים ב'? לא. באמת? לא. הם רוצים שאתה תחשוב רק ב', הם יודעים שיש א', כי הם בתוך המערכת. יש לך לזה הוכחות? כן, בוודאי. אני הייתי בערוץ 1 10 שנים. אני הנחיתי תוכנית. אני יודעת מה זה להביא לתוכנית, רק אנשים שיחשבו וידברו בדיוק מה שאתה רוצה שהם יגידו. אוקיי? זה בדיוק היה שם. גונן בן יצחק היה אצלי על בסיס קבוע בתוכנית. כי אני גם הייתי בצד הרלביסטי, אל תשכח, אז מה, זה משרת לנו את האג'נדה. ברור, איזו שאלה. פעם אחת אמרתי משהו טוב על נתניהו, שם האנשים מאחורי הקלעים של התוכנית, דאגו שיגישו נגדי תלונות. אבל כשהיה לפני הבחירות, אמרתי, תצאו החוצה ותחליפו לנו את השלטון, כן, בבחירות, אז כשהוגשו נגדי תלונות, אז הם נדחקו הצידה, כן? מה זה קשור עכשיו? זכותה? מה זאת אומרת? היא אזרחית במדינה, היא פרילנסרית, מותר לה להגיד מה שהיא חושבת. אסור לפרגן לביבי, אבל זה לא. איך את מסבירה את זה? אבל למה? אין לי מה להסביר. אני אמרתי לך, אני בורות לא יודעת להסביר. אני יודעת לנהל שיח. אפשר, אני יכולה לעשות דיבייט, אני יכולה לנהל שיח, אני יכולה לקחת חומר, אנחנו יכולים לשבת, לקרוא את אותו חומר, לנתח אותו, לשאול את השאלות הנכונות, ולצאת גם לא מסכימים. בכיף. בכיף. זה מסאז' נהדר עבורי. אוקיי? אבל לבוא ולהסביר את הבורות שלהם, או את הרשעות שלהם, כי מי שעושה את זה בכוונת מכוון ובזדון, ומשקר ולוקח פה אזרחים באף, הוא רשע מבחינתי, כי המדינה הזאת היא מעל הכל, היא מעל השנאה שלכם לנתניהו, או מעל האהבה שלנו לנתניהו. המדינה היא מעל הכל. מעריך שאת אומרת את זה. רוב הפעמים אנשים באמת מהמזוהי ביביסטים, לא ירצו להגיד את זה. אני דעתי ידועה, המדינה היא מעל הכל, אף אחד לא מעל המדינה. אני איבדתי בשביל המדינה הזאת המון. את הבן אדם שהיה שותף ביצירה שלי, אני לא מכירה, מעולם לא שמעתי את הקול שלו. אני יודעת שהוא היה קיים, ואני יודעת כמה טוב הוא היה, ואני יודעת כמה חכם הוא היה, ואני יודעת כמה פייטר הוא היה בלחם פה במלחמות ישראל, עד שהוא נהרג, ואני שילמתי מחיר כבד מאוד, המדינה מבחינתי מעל הכל. אני ידעתי כמה המדינה הזו חשובה לו, אני באה מבית כזה, אני באה מבית שהסבא וסבתא הם היו לוחמי אצ"ל, שהסבא שלי היה נרדף על ידי הבריטים במשך 3 שנים ונאלץ להסתדר. אני יודעת כמה סבתא שלי הייתה לוחמת ושמה את הילדים שלה על נשק, ככה הם גדלו, אני יודעת בדיוק מה זה. המדינה הזו חשובה לי יותר מכל דבר אחר. אבל בגלל שהיא חשובה לי, אני אלחם עד הסוף, יש לי DNA של לוחמים, אין מה לעשות. אני אלחם עד הסוף על האמת. עד הסוף על האמת. ואם מישהו, גם מתוך המחנה שלי, יצא לו בסדר, הוא לא יקבל ממני את הגיבוי, לא יעזור כלום.
אני עדיין רוצה לראות איך בפועל משנים את מה שקורה שם, אבל אנחנו עוד נגיע לזה, גם עניין השקרים בתקשורת, אני עוד רוצה שנגיע, אבל אני רוצה להתקדם ברשותך לנושא שנגענו בו בכמה מילים בהתחלה, עניין הפצ"רית שבעצם נחקרת. מה יש לך להגיד? האירוע נחקר. בוא נתחיל מזה שהאירוע היא לא נחקרת אפילו בפני עצמה. כן, אבל תראה לדוגמה, בוא ניקח שנייה את הנושא של התקשורת. בוא נדבר רגע על מציתי הפחים. שמעת פעם על המושג הזה? מציתי הפחים. זה טרור לכל דבר. בטח. כן, כי כשיהודי עושה גרפיטי על קיר, אוקיי? אז זה טרור יהודי. נכון? יש את המונח הזה, טרור יהודי, אתה מכיר? אבל כשבא יהודי, שהוא כל כך שונא את נתניהו, ושורף פחים ליד הבית שלו, כשהוא למעשה מעמיד בסכנה אזור שלם, כי יש שם מחלי גז והכל, ואז נשרף רכב של אזרח, ובנס אין הרוגים, אז הם שורפי הפחים, מלח הארץ. כן. תראה את התמיכה שהם קיבלו מנבחרי ציבור. נבחרי ציבור הלכו ונתנו להם תמיכה לעבריינות. נשיא המדינה, בוז'י הרצוג, נפגש עם המשפחות שלהם. עד לאיזה קוקו נגיע? תראה איזה פוליטיקאי הוא. האשמה, הכל בליכוד. כל האשמה שהוא נשיא המדינה זה בליכוד. זה בליכוד ועל הראש של נתניהו. כי הם בחרו אותו, אוקיי? ואני שואלת, למה לא נפגשת עם חיילי כוח 100? עם המשפחות שלהם? האומללים האלה הוכפשו בתקשורת, אנטישמיות השתוללה פה בעולם נגדנו בעקבות הסרטון שפרסם גיא פלג, סרטון ערוך, מגמתי, שנשלח על ידי, בידיעת הפצ"רית, 100%. לא נפגשת עם המשפחות של הלוחמים האלה? אבל של שורפי הפחים, כן? תסתכל את כל הלופ הזה. עכשיו תסתכל איך התקשורת הציגה אותם. כשאני באתי ואמרתי לציבור, חבר'ה, בואו, לכו לבית משפט, ותראו לבית המשפט שאנחנו כאזרחים לא מכנים אותם שורפי הפחים, אלא זה טרור יהודי. אתה חושב שמישהו הלך? לא. האם הלכו מהצד השני, המגבה, אני אומרת, תומכי הטרור האלה? אז הם היו שם, כי הם תומכי טרור. הם תמכו בטרור הזה, זה טרור לכל דבר. תחשוב האש הזה הייתה פוגעת בבלון גז. בוא נחשב מה היה קורה שם, ברחוב הזה. גם אז זה היה בטעות, שורפי הפחים לא התכוונו, הם מלח הארץ. איך זה חוזר לפצ"רית? אתן לך דוגמה. בפרשת קצב, אני העברתי לגיא פלג, דיברתי על זה חופשי, את השיחות בין א', אוקיי? לבין האנס משה קצב. העברתי את זה לגיא פלג, כשבית המשפט העליון בראשות הנשיאה בייניש קיבל את השקרים של שי ניצן, ולא התערב בעסקת הטיעון, זו העתירה שהגשתי. אמרתי לגיא, כך, אני נותנת לך את זה, אז הייתי איתו בקשרים מאוד טובים, שלחו לי מערוץ 12 מונית, לקחו אותי אז מיהודה הלוי, שם היה המשרד שלי, עם הדיסקים, וישבנו, הכנסנו אותם למחשבים, בא הצוות הטכני, בדק הכל, שזה, אתה יודע, יש כל מיני, אתה בטוח מבין בזה, שאין קטיעות כאלה, נכון? בוודאי, כן. שלא ערכתי את זה. זה היה לפני 17 שנה. אתה מסכים איתי שב-2025 אנחנו הרבה יותר משוכללים? גיא פלג יכל לדעת, אבי וייס יכל לדעת, כל אנשי הטכני שם בערוץ 12 יכלו לדעת. מה האינטרס שלכם לפגוע בנו? מה האינטרס שלכם לפגוע במדינת ישראל? מה האינטרס שלכם לפרסם סרטון שאתם יודעים שהוא ערוך? אתם אמורים לדעת. אם לא ידעתם, מחדל. מה את חושבת שהאינטרס? לא יודעת. מה האינטרס? זה חיילים. מה האינטרס? זו מדינת ישראל, מדינת ישראל מעל הכל. כנראה שאצלם לא. עכשיו, הם אנשים שאומרים, שאנשים, נבחרי ציבור, במחדלם, אם יש להם מחדל, הם צריכים להתפטר. ואתם מה? במחדל שלכם, מה אתם צריכים לעשות? האם אתה חושב שגיא פלג או
אבי וייס או מי מהטכני שמה יחקר, התשובה היא חד משמעית לא. אתה תראה שהם יקבלו גיבוי מוחלט. אתה תראה שהם יקבלו גיבוי מוחלט. ולמה הם יקבלו את הגיבוי המוחלט הזה? בגלל שאנחנו לא בדמוקרטיה. כי אם היה פה שוויון בפני החוק, ואם היינו דמוקרטיה, הם היו נחקרים בדיוק אותו דבר. אבל יש פה פקידות שמתה מפחד מערוץ 12. למה? כי מה לעשות? איך אנחנו יודעים כמה תיקים יש בתיקי האלפים? לא 3-4? 3. 1,000, 2,000, 4,000, 1,000 ו-2,000. מי זה 2,000? נוני מוזס. איש מדהים. אני אומרת לך, נוני? מה את אומרת? אחלה איש. אבל יש לו כוח. הוא תקשורת. רגע. תקשורת חזקה. הוא מחזיק את הפרקליטות? לא. יש לו, אבל בטוח יש להם שם מדעים על כל מיני אנשים בפקידות שם. אז זה בטוח. 1,000,000%. לא 1,000,000, 1,000,000%. שהם בעצם... האם התקשורת חוטאת לתפקידה ולא מפרסמת הכל? התשובה היא כן, חד משמעית. האם היא מפרסמת רק נגד אנשים שהיא לא חפצה בעיקרם? כן, התשובה היא 100% כן. זהו, קחו אחריות. אנשים, קחו אחריות. זאת תקשורת, הם עושים כסף. זה מרוויח, הוא מרוויח. אני בעד שכמו שגיא פלג תובע כל אחד שאומר לו איזו מילה לא יפה, קומו, תתבעו אותו גם כן על מה שקרה פה כוח 100. תעשו מה שצריך לעשות. תשחקו במשחק, תיכנסו למגרש. תיכנסו למגרש ותשחקו, תתבעו את ערוץ 12, תתבעו את זה, תתבעו את ההוא, תלכו על הראש של הפצרית, ועכשיו הנה מתחילה קמפיין ההלבנה של הפצרית. כל הכבוד לה, היא לקחה אחריות. היא יצאה לחופשה, כי היא יודעת שיש חקירה, והחקירה חייבת להיות נקייה, ומי תעמוד מעל החקירה שלה? היועצת המשפטית לממשלה. מי? היועצת המשפטית לממשלה. הפצרית דאגה שלא יגישו כתב אישום, או לא יחקרו את הבן של היועצת המשפטית לממשלה, שהוא הגנב של האפוד. היועצת המשפטית לממשלה הגישה לבית המשפט העליון תגובה שקרית בעניין שדה תימן. אוקיי? הפצרית והיועצת המשפטית לממשלה חברות. אין פה ניגוד עניינים. ריבונו של עולם, איפה אנחנו נמצאים? אז כנרת לוקחת את זה ופונה לעורכי דין ואומרת, אנחנו צריכים להגיש עתירה, ועל הבא בעלה נראה איך נשיג את הכסף. אבל נגיש את העתירה. זה תלוי בכם, למעשה. אני אומרת לך שזה היה צריך להיות דרך נבחרי הציבור שלנו. שלנו. אוקיי? שלנו. נבחרי הציבור שלנו היו צריכים לעמוד על הרגליים האחוריות ולהגיד, אנחנו רוצים לדעת את חלקה של הפצרית בהליך הזה, ושהחקירה הזאת תהיה נקייה. נקייה, נקייה, נקייה. היחיד שדיבר על זה זה חילי טרופר. וכבוד גדול מהאופוזיציה. החקירה הזאת חייבת להיות נקייה. הפצרית אאוט מזה. היועמ"שית צריכה להיות אאוט מזה. היא לא חלק מזה. עזוב את זה שהיא מודחת וזה, אבל היא צריכה להיות מחוץ לזה, כי היא נגועה בניגוד עניינים. האם חברי הכנסת מהליכוד צריכים לפעול? השרים, כולם צריכים לפעול בעניין הזה. זה לא קורה. אני מחכה לתשובה היום עורך דין בכיר, שהפניתי את זה אליו, אמרתי לו, בוא, קח את זה. אני אדאג לעשות גיוס המונים, לעשות משהו, לפנות לאנשים שיממנו את זה. כן, אין מה לעשות. כן, מטורף שזה. אין מה לעשות, אין מה לעשות. חיילינו הוכפשו, אנטישמיות, שנאה נגד יהודים בארץ ובעולם, מסכנת ביטחוננו. למה? למה? כי למי זה תרם? למי הדבר הזה תרם? להפסיק את הלחימה. יש מי שחושב שזה היה על מנת להפסיק את הלחימה, שהפצרית רצתה להיות חלק מאלה שדוחפים להפסיק את הלחימה, ויכול להיות שסרטון כזה שמפורסם יפסיק את הלחימה. לא יודעת להגיד לך, זו לא דעה שלי, זו דעה ששמעתי ואני אומרת לך אותה. אבל אם זה כך, אוי לנו. אוי לנו שזה מה שהחיילים שלנו צריכים לעבור, הלוחמים שלנו, כן. שנמצאים עם הנוחבות, עם היצורים הנתעבים האלה, עם הרוצחים השפלים האלה, ומישהו חשב להגיד עליהם דבר כזה. פשוט ביזיון. אבל הנה. ואת הראית את החיבור בינה לבין היועמ"שית, שזה מרתק. יש להם את החיבור לפני שאני הבאתי אותו. ברור, את מראה אותו וזה. ההקשר לבאמת מה שקרה בשביל העשירי, וגם בשדה תימן והכל. החיבור הזה שם, גם כן לדעת איך עזר להסתיר דברים, או משהו בסגנון? מה זאת אומרת? לא הבנתי.
זאת אומרת, האם יש אשמה באיזשהו אופן גם על הפצ"רית באירועים האלה, והיועמ"ש של חזרה? הטבח? של כל מה שקרה בעקבות הטבח. אני לא רואה איך הפצ"רית קשורה בטבח, אני חייבת להודות. יש הרבה קולות כאלה גם, אבל... שהיא קשורה? כן, מבחינת הסתרה ודברים כאלה של הצבא. עוזרת בסיוע בהסתרה. אני חושבת שזה רחוק מדי. אוקיי. לא רואה קשר בינה לבין הטבח, אולי אני טועה, מה יודעת, אולי קיבלה מדעים, אני לא חושבת שזה אצלה. אני לאו דווקא במה שקרה, אלא באיך האשמים אולי לא מקבלים, לא זוכים למשפט ראוי, משהו כזה. מה זה האשמים? אני רוצה ועדת חקירה פה. מה זה האשמים? כולם. דרג מדיני, דרג צבאי, כולם. אבל ציבורית שקופה. אין ביטחון המדינה, חרטה ברטה. אם הגענו עד ה-7 באוקטובר, שום ביטחון מדינה לא היה פה, ואנחנו הולכים הרי לדבר על איך הגענו ל-7 באוקטובר, זאת אומרת שאנחנו הולכים אחורה. ואם אנחנו הולכים אחורה, אנחנו יודעים שביטחון מדינה לא היה, כי הגענו ל-7 באוקטובר. אז שאף אחד לא יספר לי ביטחון מדינה, בסדר? כן, זה ברור. אנחנו רוצים את זה שקוף, רוצים לראות את זה, רוצים לשמוע את זה, רוצים לדעת. כן, אנחנו רוצים, חד משמעית, גם אם ברוך השם אנחנו לא נפגעים מזה. אני מציעה באמת למשפחות החטופים ולמשפחות השכולות מהטבח, שליבי ליבי איתם, באמת. גם אלה שחזרו, גם אם הם חזרו בחיים, הם עברו את הטראומה של החיים שלהם. אני מציעה להם לדרוש ועדה כזאת, כי אני יכולה לספר כיתומת צה"ל ממלחמת יום כיפור, שעד היום לא נותנים לנו פרוטוקולים מהוועדת חקירה. שאנחנו מדברים 52 שנה אחרי. אוקיי? אל תהיו שם. אל תהיו שם, אני רוצה לדעת. אני אומרת לך שאני רוצה לדעת. ואין לנו תשובות. כן. אל תהיו במקום הזה. אל תכניסו את הכן ביבי, לא ביבי, אל תבקשו ממלכתית. ממלכתית זה דלתיים סגורות, זה לא מקצועי. שיבואו אנשי מקצוע, שידברו, שהדרג המדיני והדרג הצבאי ייבחן, כולם צריכים להיבחן. אין אחד שלא צריך לבחון אותו בעניין הזה. לא קיים, אוקיי? הוא לא קיים מבחינתי. אבל שזה יהיה שקוף. כן, זה נראה לי... לא מוסתר, שקוף, אנשי מקצוע, שישבו שם, יבחנו את החומרים, אין כאן ביטחון מדינה, חרטוש פרטוש. אוקיי, וגם את אומרת שבעצם את לא רואה את העניין עם ההסתרה בעזרה מגורמים מדיניים בפרקליטות, בכל האופנים. את לא חושבת שיש פה משהו כזה? אני לא חושבת שהייתה בגידה. לא בגידה, אני לא חושב שזה. אני חושב שאנשים מטייחים את מה שקרה שם. זה שהם שמה במגרסות? כן. זה מה שאני מתכוון, בדיוק. שמה זה עובד שעות נוספות. אז זהו, שם אני חושב שאולי יש סיוע. הייתי משתמשת בביטוי שאני לא אגיד אותו, פשוט באתי להגיד אותו ונעצרתי ישר, אלוהים שמור, זה קונוטציה לא ראויה, אבל מה זה? פוף, כן, בטוח. אז זהו, זה דברים שאני עוד רוצה לראות. כן, כולנו רוצים לראות, בוועדת חקירה ממלכתית זה לא יקרה. ויש פה משפחות מסכנות שפשוט באו ואמרו להם, רק ממלכתית תביא לכם את האמת, רק ממלכתית, רק ממלכתית. הם לא מבינים את ההשלכות, זה לא נכון. ממש. ממלכתית לא תביא להם את האמת. לגמרי. לא תביא להם את האמת. אוקיי, אני רוצה משהו שנשאר לי עוד מקודם, שאני רוצה להמשיך את העניין של בעצם טראמפ והנוכחות שלו בכל מה שקרה בסיום של המלחמה, האופן שבו הוא דיבר על מה שקורה באמת עם נתניהו והכל. עכשיו ראינו שבעצם שגריר הגיע לתוך הדיונים בפרקליטות, אם אני לא טועה, נכון? בימים האחרונים. אני חושבת שגורם חוץ הגיע, אני חושבת, אני לא סגורה. אני יכול לוודא, כי אני כן, תוודא את זה, למרות שאנחנו מסקרים. אני כן יודעת שנתניהו אמר לבית המשפט, אין שום בעיה שיבוא הגורם ויפרוס בפניכם. כן, אני יודעת את זה, האם זה שגריר או... אני מבינה שאנשים שקראו לביידן, save us, ביידן, מאוד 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 מוטרדים מזה טראמפ מתערב פה. אני לא אוהבת התערבות זרה, אני חייבת להודות. אני אוהבת מאוד את טראמפ, מאוד. אחלה טראמפ. הייתי רוצה שכמה שפחות שהוא יתערב פה, כמו שלא, הייתי רוצה שכמה שפחות ביידן יתערב פה, או כל ממשל אחר. אנחנו לא דמוקרטיה, אני מזכירה. זה משהו שטראמפ צריך לדעת אותו. זה מאוד מסוכן.
מה עוד אני אגיד? השאלה היא אם ההתערבות שלהם יכולה לשנות את לאן המשפט בכלל ילך. אין לנו אפילו את אותם כללי משפט. בין ארצות הברית לישראל, הם אפילו, זה כמו שהוא ביקש הוא אמר, תן לו חנינה, אוקיי? זה, אוי, שאלוהים יסלח לי על מה שאני הולכת להגיד עכשיו, שיסלח לי ותסלחו לי גם אתם והכל, וגם בוז'י, אבל זה היה לראות את בוז'י הרצוג מול נשיא ארצות הברית, נשיא מדינת ישראל מול נשיא ארצות הברית. לא, נו יופי, זה אפילו, אין מה להתנצל. שמיים וארץ. אני מצפה לפחות, אם את מצפה שזה יהיה פה דומה בכלל בין ישראל... לא, אבל משהו, קצת פחות. אני אוהבת נורא לאכול צנון. אני קורדיה, אז יש לנו מאכל כזה שהוא צנון, מלח ולימון. זה כזה מעורבב ביחד, וזה טעים. זה הרגיש לי כזה. אחרי שהצנון נשאר הרבה זמן במקרר, זה הרגיש לי כך, אבל... מבין לגמרי. זה לא נראה לי קשור גם לדעות. לא, מחילה, אבל זה באמת, זה מבאס. אבל בכל אופן, מה שאני רוצה, מה רציתי להגיד? את חושבת שההשפעה היא לא חיובית, ושאין להם יכולת בפועל להשפיע? לא עניין של השפעה לא חיובית, כן חיובית. אני חושבת שארצות הברית נמצאת במדינת ישראל לא מהיום. ארצות הברית משפיעה עלינו, ארצות הברית עוזרת לנו, אז היא נמצאת גם עכשיו. אותם אנשים שאמרו, אוי ואבוי, ארצות הברית, הקשר שלנו עם הידידה הכי טובה שלנו בעולם מתרסק, אוי ואבוי, אנחנו צריכים את ארצות הברית, היא עוזרת לנו בחימוש, היא עוזרת לנו בזה, היא עוזרת לנו באור. עכשיו, מה פתאום ארצות הברית מתערבת? למה ארצות הברית מתערבת? באיזה קטע ארצות הברית מתערבת? זה יאיר לפידים כאלה, אתה יודע, זה כאילו, אתה עושה, זה מה שאתה שומע. אז מה אפשר להגיד? אפשר להגיד להם, רגע, אז למה את ביידן כן רציתם ואת טראמפ לא? התשובה ידועה. זה יאיר לפידים, זה ברק רבידים, זה כאלה, נו, זה כאלה. זה כמו שאתה יודע, הם אמרו, וואו, איך הוא שיאיר לפיד אמר שהרבה בזכותו ההסכם, כמו מיכל פעילן, כי הוא תקשר עם האמריקאים ואמר להם, אל תדאגו, העסקה לא תיפול בגללי. אני נותן גיבוי מלא על העסקה. ואז טראמפ אפילו לא זכר את שמו, אלא אמר, הבחור הנחמד מהאופוזיציה. הוא כן החמיא לו, זה היה יפה, לראות איך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. באמריקאית, הבחור הנחמד מהאופוזיציה, זה לא מחמאה. כן. באמריקאית, אוקיי? בקפלן זו המחמאה הכי גדולה שיש, והוא חלק מהעסקה, ובזכותו העסקה לא הייתה קורית. אבל באמריקאית זו לא מחמאה, הבחור הנחמד מהאופוזיציה. אני יודעת שאחר כך הוא תפס את עצמו, והוא הבין שהוא השפיל אותו באמריקאית, אז הוא כאילו עשה לו כך, וזה לא נעים. אבל זהו, מה אני אגיד לך? יאיר לפיד הוא לא מדינאי. אני מאוד מקווה שאנחנו מבינים את זה, ואנחנו סגורים על זה, כי בכל זאת, יש פה מדינה לנהל. אבל זהו, בבחירות הבאות, מה שאני אבחר, זה יהיה נתניהו. וואו, הפתעתי אותך, נכון? משהו, נפלת מהכיסא. זה אבל מוביל אותי כן לעניין הבא, שזה בעצם בתוך כל מה שדברת עליו. אני עדיין רוצה להבין איך אנחנו יכולים להיות אופטימיים בנוגע לפרקליטות והכל, אבל לפני זה, יום שאחרי נתניהו, זאת אומרת, אם כל התיק הזה עומד להישאר לנצח, והוא לא נראה שהוא... הולך לאנשהו. הולך לאנשהו. נתניהו מבוגר. אבל הרבה אנשים בגיל שלו להיות ככה, תקשיב, זה לא יאומן. לא, זה בהחלט... הבן אדם לא ישן, תראה איך הוא מתפקד, כאילו זה... כן. לא, את זה אי אפשר לקחת ממנו, גם... אתה יודע, השבוע אני רוצה להגיד לך משהו נוראי. אני אשלח לך גם את השם של העיתונאי הזה, אני לא אזכיר אותו פה. ישב מאחוריי ודיבר עם גליקמן ואמר, הדבר הנורא ביותר שקורה למדינת ישראל זה של בנימין נתניהו, יש את הגנים של אבא שלו והוא יכול להישאר עד גיל 100. ואז זה מה שעיתונאי בכיר אמר, ואז אתה אמור לקרוא את הפרשנות שלו. כן. או את הידיעות שלו. אז תחשוב. כן. אני בהחלט מבין. אני אישית חושב אבל שהוא לא עובר את מה שאבא שלו עבר, ונראה אבא שלו עבר תופת. אבל מה שנתניהו עובר בשנים האחרונות, נראה משהו, אני לא יודע איך אפשר להחזיק עוד את זה, באמת. אמרתי לך, שאלתי אותו, אמרתי לו, מה קורה? למה אתה צריך את זה? מחר מחרתיים אתה עוזב, אומר, שם את המפתחות, אין נגדך כתב אישום, אין נגדך כלום, אתה מקבל כל הרצאה בחול, בערך משכורת שנתית של ראש ממשלה, אוקיי? נותנים לכם מטוסים פרטיים,
אוכל טעים, מכבסה, ספר, הכל יש שם, גלידה פיסטוק, כל מה שצריך. למה אתה צריך את זה? למה אתה צריך את זה? הילדים שלך נפגעים, אשתך נפגעת, אתה נפגע. הוא אומר, מדינת ישראל מעל הכל. כן. זו התשובה. ואני מאמינה לו ב1,000,000%. אני גם מאמין לו שהוא רואה ככה את התמונה. גם אבא שלו ראה ככה את ישראל. אבל מה בנוגע גם אחיו יוני ראה ככה את מדינת ישראל. רגע, יוני זכרונו לברכה. יהיה יום שאחרי נתניהו. אי אפשר לברוח. לצערנו כן. כן. איך את רואה אותו? גם בתור ביביסטית ובתור כל הדברים שאת כן רוצה לעשות? היורש של נתניהו מבחינתי זה יושב ראש הכנסת. אוחנה. לגמרי. מעניין. כן. בעיניים שלי. א', עם הפרקליטות. כל כך... תקפוץ עליו ישר. כן, אני מניח שכן. נראה לי שהוא נורא לא אוהב את מה שאני עושה, כי בטח הוא אומר לעצמו בראש, היי, מה קורה? היא מכינה לי את כתב האישום, מכינים לי את כתב האישום עכשיו, תופרים לי את החליפה עכשיו. כן, אני חושבת אני מאוד מקווה שעד שזה יקרה, הרפורמה פה תעבור, בית המשפט העליון יתנקה מהשחיתות, יהיו פה שופטים בירושלים, ובפרקליטות יהיו אנשי מקצוע. ראויים, גם ראויים. הבנתי, עכשיו אני רואה את הנתיב האופטימי. לגמרי, אני מקווה, אני מייחלת, אני מתפללת לזה. כי אנחנו משרתים את האויב שלנו. מאוד, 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 מאוד. מאוד משרתים את האויב שלנו. באיזה אופן? ערוץ 12 שירת את האויב בפרסום הסרטון? חד משמעית, כן. זה מה שהוא רצה, להראות שאנחנו מתעללים בנוח'בות, כן? שירת? שירת. ההפגנות בקפלן, שמכנות את ראש ממשלת ישראל רוצח, כשמי שרצח את האנשים אלה חמאס, משרת את האויב שלנו? משרת. יושבים אנשים בתקשורת, כמו מיכל פעילן וכל הרעלנים האלה, ואומרים את מה שהם אומרים, טבח נתניהו, הדברים האלה, משרת את האויב שלנו? כן. מי מעדד אותם בעיקר? ערוצי החמאס. מה אני יכולה להגיד? מה אני יכולה להגיד עוד? מה עוד אפשר להגיד? אני לא אומרת שמעדדים את ברקו, כי בכל זאת, אתה יודע, גם הם כבר מבינים שמשהו שם לא. עם האורולוג שקבע שנתניהו נמצא בדימנציה. אבל כאילו, אתה מבין, אבל בכל זאת, יש פה עניין. כן. יש פה עניין שמדינת ישראל, בכלי התקשורת שלה, ובכל מיני דברים אחרים שקורים פה במדינת ישראל, משרתים את האויב שלנו, את האויב המר שלנו, שרצח לנו פה, שהביא עלינו טבח, שטבח בנו, ששרף, שאנס, שביטר. מה קורה לנו? התחרפנו לגמרי? שאנשים יושבים ואומרים, נתניהו רוצח? מי רוצח? חמאס רצח. מי רצח? נתניהו רצח. יקוקות. זה מטורף. זה מטורף. תקשיב, אי אפשר לראות את זה אחרת. תעשה מה שאתה רוצה. תגיד, נדבר בממלכתיות, נדבר יפה, נכיל אותם, איחוד, זה. אי אפשר לדבר יפה. אי אפשר להגיד עליהם מילה אחת טובה. אי אפשר. שאתם שמים בצד את הרוצח, והופכים את ראש ממשלת ישראל לרוצח. שירתתם את החמאס. אין סוף דיווחים, כתבות, תעמולות בתקשורת, תעמולה בתקשורת הישראלית, אין סוף כאלה. למעשה יתרו את עבודת דובר חמאס. חלוטין, לגמרי. לאורך השנים גם, לא רק עכשיו. בהקשר אבל של הפרקליטות שלא תאפשר לממשיך נתניהו להיות בעצם לעבוד. את חושבת שיש תרחיש שבו... את אמרת שבעצם הרפורמה צריכה לעבור בשביל שזה יקרה. חייבת. אז איך זה מגיע גם רק בעזרת הציבור. אם הציבור לא יבין שזה תלוי בו, זה לא תלוי בנבחרי הציבור שלנו. נבחרי הציבור שלנו הם חוקקו חוק, הגיע לבגץ, על אף שבגץ נמצא בניגוד עניינים, וזה חוק יסוד, ביטל אותו. אוקיי? אם הציבור, ואני אומרת, הציבור תומך את הרפורמה, שמבין את חשיבות הרפורמה, אוקיי? אגב, אני יכולה לספר לך רק שגם באופוזיציה תומכים ברפורמה, הם פשוט מתנגדים לה, בגלל שזה מהקואליציה. הם תומכים בה, אתה יכול למצוא את זה אצלם ברקורד, כן? הארכיון לא שוכח. אם הציבור יבין שהרפורמה היא לטובתו, והוא רוצה להחזיר את הדמוקרטיה, והוא רוצה להציל אותנו מדיקטטורה משפטית, הוא יפעל. עכשיו,
אני מבינה את שונאי נתניהו שלא רוצים לעשות את זה, אין בעיה, אבל הציבור הליכודי, הביביסטי, הימין, ציונות דתית, כל אלה, שמבינים, הציונות הדתית הכי מבינה את הצורך הזה, יצאו החוצה על הרחובות ויגיעו ויעלו לבית המשפט העליון, ויגיעו למשרדי הממשלה המתאימים, כמו משרד המשפטים, כמו משרד היועצת המשפטית לממשלה והכל, ויחול פה השינוי הזה, ויגיעו לבתי משפט בדיונים שיש בהם אכיפה בררנית פר אקסלנס, ויעשו, זה יקרה, השינוי יקרה. השינוי יקרה. היום יושבים בבתי המשפט שופטים שפוסקים בהתאם לקידום שלהם. אם אני עכשיו נכנסת לבית המשפט, אתה יודע איך תובעים אותנו? היא ביביסטית. אורי קאנר, שהיה חוקר, טבע אותי בתביעות קטנות, כתב שהמיזם שלי הוא מיזם ביביסטי. אז הוא מתייג אותי למקום, כי הוא יודע שהשופטת או השופט, הסתכלו על זה, אוקיי? אז אני באה ואני אומרת, לפני הכל, חשוב לי לציין, זה לא המיזם הוא ביביסטי. מקימת המיזם ביביסטית גאה. אוקיי? ומפה אני מתחילה את הדיון המשפטי. לא, וגם אם כן, זה לא משהו שאפשר להגיד עליו, לתבוע עליו. מאיפה את... לא, הוא תובע אותי על משהו אחר, אבל זה לא משנה. אבל להגיד ביביסטית בתוך הטענה... אבל מבחינתם ביביסט, זה דנה וייס טבעה את הביביזם, ואז היא הסבירה למה הביביזם הוא כל כך לא טוב, וכמה, ואנחנו מכונת רעל, אז זה הסיפור. ממני היא קיבלה פרחים. שלחתי לה זר פרחים, שלחתי לה, אבל במקום אחר זר פרחים, זה היה כשביידן הגיע לארץ, אתה זוכר, ונתניהו ישב בשורה השנייה ליד מרב מיכאלי, ולא, כי זה היה בממשלת ביידן, ואז איך שביידן ראה, ואז היא ראתה, זה היה, היא דיברה בשידור חי, ואז היא אמרה, תראו מה קורה, ביידן אפילו לא שם לב לנתניהו, אפילו לא ניגש אליו, ואז ביידן סובב, כאילו מישהו לחש לו באוזניה. סובב את הראש, ראה את בנימין נתניהו, עזב את בנט, לפיד ושות, ופשוט הלך לביבי, ללחוץ לו את היד. אז שלחנו לזר פרחים מאוד גדול, לבן, ואמרנו תודה רבה. זהו. מעניין. אז אמרת אמיר אוחנה. אמיר אוחנה. קודם כל, א', בתור ביביסטית, מה תעשו כשהוא ביום שאחרי? האם זה באמת... אני אתמוך באמיר אוחנה. את חושבת שמבחינת הפרסונה יש שם את הדברים הנחוצים? וגם הוא הרי נשוי לגבר. מאמן. נראה לך שהציבור יתמוך בזה, הציבור הרחב? הציבור הכניס אותו ברשימות של הליכוד למקום כל כך גבוה. אנחנו לא, זה לא באמת, אנחנו לא... בבונים חשוכים. בבונים חשוכים, אבל אתה יודע, בנט עשה ממשלה יחד עם לפיד, עם הערבים, שאמרו שהם חיידקים או וירוסים, וממש, זה לא קיים. אמיר אוחנה הוא יושב ראש הכנסת. כן, כן. ואלון, הבן זוג שלו, מגיע לכמעט כל האירועים. וכן, בעיניי אמיר אוחנה ראוי. ראוי גם ראוי. ואת חושבת שיש עתיד זאת אומרת, בנימין נתניהו נראה לי זה יוצא דופן היסטורית קצת בסדר גודל של ההשפעה? אני לא... תראה, אני לא אמרתי שאמיר אוחנה הוא בנימין נתניהו. בנימין נתניהו הוא בנימין נתניהו, אמיר אוחנה הוא אמיר אוחנה. מי אני חושבת ורוצה שיהיה בעוד 10 קדנציות אחרי שראש הממשלה נתניהו יסיים, הלוואי עלינו, זה בנימין. איזה אמיר אוחנה. אני, בהינתן מה שקיים היום, בוא. כן. אני גם רוצה להציע משהו, אם ליכודניקים צופים בנו, בסדר? אני רואה מתמודדים, שמתמודדים, אני לא מתמודדת. אני שמעתי את הקולות האלה, וזה לא. שמח בשבילך. כן, אבל אני שומעת את המתמודדים, חדשים וגם ישנים. והם עושים קמפיין בחירות שיבחרו בהם, בזה שהם באים ורבים עם הקפלניסטים. אז התשובה היא חד משמעית לא. אני לא צריכה אתכם שתריבו עם הקפלניסטים. אם אתם רוצים להיות נבחרי הציבור שלי, תראו לי מה אתם יודעים לעשות. עשייה, דה פקטו. זה מה שהציבור צריך לבקש מנבחרי הציבור שלו. עשייה, דה פקטו, הובלת מהלכים, הקמת מיזמים וכו' וכו', תתחילו לעשות.
תקנו את המקום שלכם בכבוד, ודי לעסקונה הזאת של, זה חבר שלי, אני אכניס אותו, זה עכשיו יהיה נבחר ציבור בליכוד, וייכנס, והוא ייכנס ברשימה הזאת, לא, תביאו לי אותם, אני בוחרת, היום יש לי יכולת לבחור, אני בוחרת, ואני אקרא לבחור רק באנשים שיש להם עשייה. לא עכשיו לקחת טלפון ואיזה מיקרופון כזה בשקל 90, ולבוא ולהגיד, לבוא לקפלניסט ולהתחיל לריב איתו. וואו, מחיאות כפיים, לייקים. כן. מה זה שטויות האלה? זה התפקיד של נבחרי הציבור שלנו. מסכים לגמרי. לדעתי, המערכת לא מאפשרת משהו אחר. זאת אומרת, היא מתגמלת חוסר עשייה ולא עשייה. אז צריך לפמפם את זה, ואני עכשיו, זה המהלך החדש שלי, אני מפמפמת אותו, אני קונה לעצמי הרבה אויבים במחנה שלי. כן. וואו, אבל סבבה, מה נשמע? טוב, אז אנחנו באמת, יש לי עוד הרבה דברים שהייתי שמח לגעת בהם, אבל לסיום, יש לי שאלה שממש ממש חשוב לי לשאול אותך. נגענו בזה קצת מקודם, אבל כמו שאת עכשיו דיברת בעצם לליכודניקים, מה את יכולה כן לדבר דווקא לציבור האולי קפלניסטי, שצורך מהתקשורת הרגילה את המידע שלו, והוא חושב שזה מה שנכון? האם יש לך אליו בכלל איזושהי, לא צריך סימפתיה או אמפתיה אפילו, אבל מה את יכולה להגיד לו, שאולי יגרום לו לזוז? שזה שאנחנו חושבים שונה לא הופך אותנו לאויבים, אוקיי? כמו שאמרתי בדיוק לאותה בחורה, שאני מתבאסת ששכחתי את שמה, כי באמת היא מתוקה. אמיתי לגמרי. אני לא אומרת את זה סתם. את גם בת מהמחנה, אז את מבינה. כן, אבל זה לא בגלל זה, אוקיי? אני לא זיהיתי ברוע. הבנת? למה אני מתכוונת? יש אנשים שאתה מזהה בהם את הרוע. לא זיהיתי ברוע. זיהיתי בטעות. אוקיי? וזה באמת נכון. כי יש הרבה אנשים שם שטועים. הם באמת טועים. לא כי הם בחרו לטעות, אלא כי פמפמו להם, תחשוב כמה שנים פמפמו להם את נתניהו כדבר הכי נורא למדינת ישראל. אוקיי? ואני אומרת, תראו, אני מאוד שמחה שאנשים לא בוחרים כמוני. כי אז זה נותן לי תקווה שהדמוקרטיה תחזור. אוקיי? כי חייבים להיות פה מגוון דעות, אחרת אנחנו לא נהיה דמוקרטיה. אז בקטע הזה אני שמחה. בקטע השני אני אומרת, יש לנו טכנולוגיה מדהימה היום. והיכולת שלנו לחקור את מה שאנחנו שומעים, היא אדירה. וצריך להשתמש בזה. ואני מזמינה את הציבור לעוד דבר. מי שרוצה ממני, פרוטוקולים רשמיים של בית המשפט, רשמיים, שיש למעלה מדינת ישראל, חותמת, הכל. אני מוכנה לא לישון בלילה, ולהעביר להם את החומרים האלה. אני חושבת שהציבור צריך לקרוא את הדבר הזה. לא כדי לתמוך בנתניהו, כדי להבין שאנחנו חייבים שינוי במערכת הזו. הבנת? לא כדי לתמוך בו, זה בצד, כדי להבין את גודל השעה, כן, כדי להבין איך התבצעו פה חקירות, כדי להבין מה קורה פה, כדי להבין שכל מה שהם ניזונים מהתקשורת, זה לא בהכרח נכון, ושיזהרו כשהם בוחרים לילדים שלהם משהו בזכות התקשורת. אני רק ברשותך רוצה להקשות רגע, כי פשוט את משווה פה בין דברים, זאת אומרת, לקרוא פרוטוקול רשמי של זה כמו סיפור. זה שיח מאוד רדוד. אבל זה לא כמו לקבל תקשורת ברדיו, בטלוויזיה, באופן כל כך פסיבי. זה נראה לי העניין, איך את זה מנצחים, איך התקשורת שיש לה כל כך הרבה השפעה, איך אפשר לפרוץ את מה שהיא מייצרת. להקים מזמים כמו שלי. כמה שיותר. אני לא יכולה לחלוש על הרבה תחומים, אני יכולה לחלוש על התחום המשפטי, אבל גם לא כולו. אבל להקים מזמים. מזמים שעוקפים, היום התקשורת מאפשרת את זה. אז לא צריך לעמוד ברגולציה של לחשוף את הציבור לכמה שיותר אמת. בין אם היא נוחה לי, ובין אם היא לא נוחה לי. אוקיי? לחשוף את הציבור לכמה שיותר אמת. להיחשף גם לכמה שיותר אמת. כן, בתור ציבור. בתור ציבור. מה לדעתך הדבר שאם ייחשפו אליו יבינו את כל העניין? משפטי. בית משפט עליון. וואו, מה הולך שם? נורא. באמת,
נורא. שופטים למטה, מתים מפחד מהם. הם יודעים שהם אחראים על הקידום שלהם. זה נורא. נורא, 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 נורא. נורא, נורא, נורא. אני לא רואה את הרכיש נורא, וזו החלטה, תקשיב, ההחלטות שמתקבלות שם הן הרות גורל. הן הרות גורל עבורנו, זה ביטחון, זה כלכלה, זה הכל. ברצותם הם מבטלים, ברצותם הם ממנים, ברצותם הם נוחבות מקבלים מזרן עבה יותר דק, יותר ממתקים, אוכל כזה. המינוי הזה חוקי, המינוי הוא לא חוקי, אתה תמנה אותו, ככה לא תמנה, אז למה בחרתי? אז למה בחרתי? בחרתי בכם? מי אתם בכלל? אתם חבר מביא חבר שם. זה לא ייצוג של עם שם. איך הציבור מפספס את העניין הזה? משנאת נתניהו. משנאת נתניהו, סליחה על הביטוי, הבטלנות של המחנה השני, של הביביסטים, של הימין, של הזה שלא עושים. מה פתאום יעצרו אותנו? זה חם, קר, אנחנו עובדים, הם לא עובדים. לא, גם הם עובדים. אתם לא העובדים היחידים, יש לכם גם ימי חופש. איך נגיע, איך נבוא, רכבת. אני נוסעת ברכבת לתל אביב, כי אני שונאת פקקים, אז אני עולה על רכבת. מה הבעיה שלכם? מה הבעיה? תצילו את עצמכם. אתם מצילים את עצמכם, לא את נתניהו. תצילו את עצמכם, את הילדים שלכם, את הנכדים שלכם. צאו החוצה. צאו החוצה לבית המשפט. תבואו לבית המשפט העליון, תראו לו שאתם שם. תראו לו שאתם שם, תראו לו שאתם נוכחים. זה לא רק הפתק הדק הזה שאין מה לעשות איתו, שעולה לנו הון תועפות כסף, ודה פקטו אנחנו לא מצליחים להשפיע. אנחנו לא משפיעים בכלום. כלום. וואו. רק בוכים ברשתות החברתיות. אני קשה לא לצאת מפה פסימי. לא, די. טוב מאוד. כן? כן. כן, כי זו המציאות. נכון. אתה רוצה שאני אתווך לך משהו אחר? לא. שעכשיו אני יוצאת החוצה והכל ורוד, ויש שוויון בפני החוק, והדמוקרטיה פה זו חגיגה שלמה? לא, לא נכון, נכון? והביטחון פה הוא לעילה ולעילה, ואלה שהיו בטבח לא קודמו? די, נו, מה אני אגיד? וואו. אני ממש מקווה שיהיה אפשר... ושרונן בר לא שם רוגלות על מועמד חדש, ושחליבה לא מסתובב בעולם, ועכשיו נהנה מה לעשות? מה לעשות? לאן לקחת את זה? לקחת את זה לאמת, תתמודדו עם האמת, תשנו את המציאות, זה לא יקרה ביום, זה לא יקרה ביומיים, זה עבודה, זה סיזיפי, זה לא פשוט. זה לא פשוט, אבל זה מתבקש. טוב, כנרת, ממש תודה. תודה. שהגעת שוב. תמיד כיף איתך. תמיד כיף איתך. יופי. יאללה, ביי. ביי.